אתה מוכן? טוב, ערב טוב לכולם. העונג שלי להיות כאן בגבעתיים הערב, תודה, ולהשתתף בערב לזכרו של ידידנו היקר בוני ישראל ניסן בננה חקשורי זצל, וגם לברך את התורחים בארגון הערב, משפחת אלגמיל, משפחת חסידים, גם מזל טוב לבת מצווה של הדר בת חיה רבקה, וגם תודה לגבאים המסורים ולקהל הקדוש, וגם לרפואת בת שבע בת מנוחה מציע בעזרת השם. טוב, יש מצערנו הרב כל כך הרבה אנשים שצריכים רפואה בימים אלה, לא פשוט. אולי איזה מילה ככה על ניסן עליו השלום. נפטר יחסית צעיר בטרם עת, אבל היה כל כולו איש של עשייה. בזכותו יש היום הרבה יישובים בארץ שהוא דחף ותרם. זכיתי להתארח אצלו בבית פעמיים, נכון? פעמיים. לעשות שם דרשות שהגיעו לאלפים רבים של... רציני מאוד, מלחמה בין המוח ללב. המוח אומר, איך אני אלך לבית כנסת? או שאני אדביק מישהו או שאני אדבק. מאיפה אני יודע? אולי אני חולה, אולי עכשיו אני, איזה שלושה ארבעה סקנים יתפסו את זה ממני, אחד מהם ייפטר מן העולם, הפכתי לרוצח ושוגג. בגללי אנשים מתים. עכשיו זה שהדבקתי אותו, ידביק עוד שלושה, והם ידביקו עוד 30, אז יכול להיות שהרקתי 100 איש, בלי בכלל להרגיש. כלום לא עשיתי, באתי להתפלל בבית הכנסת, שחרית. וזה מה שקרה. הדתיים, בעיקר החרדים שמאוד מקפידים במניינים, לא היו מסוגלים לעכל מציאות כזאת שלא יבואו לבית כנסת. לא יכול להיות. מה, אני 30 שנה מתפלל במניין, אני עכשיו מתפלל לבד בבית, לא יגיד קדיש, לא יענה ברכו, לא מתקבל. אז מה אמרו הדתיים? יש לנו בתורה דבר שנקרא שומר מצווה לא ידע דבר רע. יש לך סוג של הגנה, שלוחי מצווה אינם ניזוקים בהליכתם ובחזרתם. עכשיו אתה עסוק במצווה, לא ייתכן בעולם שאדם שעכשיו עסוק בלעשות את רצון השם שומע בקולו ועושה את רצונו שמזה יבוא לו נזק. לא יכול להיות. למשל, האדם עכשיו רצה לגנוב, פתאום התעוררה בו איזה מחשבה של תשובה. איך אני אעשה כזה דבר? ריבון של עולם מביט בי. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. מה, אני עכשיו אגנוב? הבורא עולם עכשיו מסתכל עליי? לא נוגע. החזיר את זה חזרה. הלך. האם בגלל זה הוא יפסיד עכשיו? נגיד שהיה שם $1,000. שהוא יכול עכשיו להכניס לכיס ולברוח, נכון? אבל החזיר. האם ייתכן שהוא יפסיד מזה? אין מציאות כזאת. חייב להרוויח מזה. אם אדם, דוגמה, הציעו לו עכשיו איזו עבודה מסוימת, אבל זה במקום לא צנוע. יש שם אנשים שמתלבשים לא צנוע, והאווירה שם היא לא קדושה. אבל הרבה כסף. זה קורה להמון ישראלים שמתחילים להתחזק בדת, מיד השטן מסתר להם עבודות בעגלות. בעגלות. מה זה עגלות? לס וגאס. מה זה לס וגאס? אתה נכנס עכשיו לאיזה מול, לאיזה קניון, זה כמו חוף ים. אנשים בני 70-80 עם בחורות בנות 18, פרוצות, מלא, באלפים. באים לשם מוצרי קוסמטיקה, כל מיני נשים יפות, הוא רוצה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא, כל היום הוא צריך למרוח קרמים על נשים, להראות להם, אפשר לחזור ככה בתשובה, הלך על הנשמה שלו. יום, יומיים שם, כל מה שהוא התחזק בשנה, שנתיים של הדרשות, הכל ירד לטמיון. אבל מבטיחים $30,000 בחודש. זה הרבה כסף. אתם צריכים לראות את הישראלים שם, איזה מכוניות יש להם. הכי יקרות שיש באמריקה. למה? סוכני מחירות עושים הרבה כסף. אבל מה?
משלמים מחיר כבד. לכסף הזה הוא יעלה להם מאוד ביוקר, בגלל שעד עכשיו אולי לא היה להם הרבה כסף, אבל הנשמה שלהם הייתה בעלייה. עכשיו הם הקריבו את הנשמה בעבור בצע כסף. אז יש לזה מחיר. אז אם עכשיו האדם בא ואומר, אני לא רוצה את העבודה הזאת, אני אמשיך להרוויח 3,000 דולר בחודש, ולא רוצה 30,000 דולר בחודש, כי אני יודע שם אני ארד לדיראון עולם. יורידו אותי לשאול תחתית. האם ייתכן שהאדם הזה יפסיד את ה-27,000 דולר האלה או לא? ודאי שלא. אין מציאות שהוא יפסיד את זה. בורא עולם חייב להחזיר לו את זה. זה שהוא לא יחזיר לו את זה מיד תוך חודש, חודשיים, זה ברור. למה? אם כל אדם שיעשה מצווה במקום יקבל שכר, אז מי יהיה רשע? יהיה רשעים בעולם? אף אחד לא יהיה רשע. אם אדם שעכשיו מדליק סיגריה בשבת, כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אדם מדליק סיגריה בשבת, בום, התפוצץ לו בפנים. נפטר. חבר שלו לא הבין, גם הוא הדליק סיגריה, בום, התפוצץ. מרגע זה והלאה, אף אדם לעולם לא ידליק אש בשבת. אין כזה דבר. גם אם הוא לא מאמין, גם אם הוא עושה צחוק מהתורה, הוא ראה שני אנשים הדליקו סיגריה בשבת, מתפוצצים, בימות חול מדליקים, לא מתפוצצים, הבין. בשבת לא מדליקים סיגריה. אז הוא לא מדליק אש בשבת. מגיע לו שכר על זה או לא? לא מגיע לו כלום. מגיע לו סתירה, לא מגיע לו שכר. כי הוא לא עושה את זה בגלל שבורא עולם אמר שאסור לעשות. הוא עושה את זה מטעמים אנוכיים. הוא פשוט לא רוצה למות. זה לא משנה, בלי קשר לדת. אם אני אדליק, אני אמות. אז זה לא, אין פה בחירה. אין פה בחירה. אם אדם עכשיו היה בא לישיבה, כבוד הרב, הנה 1,000 דולר תרומה. עוד לא יצא מהישיבה, נתנו לו 2,000. חזר למחרת, כבוד הרב, הנה עוד 1,000. לא יצא מהישיבה, כבר עשה 2,000. אמר, בוא נכפיל. כבוד הרב, הנה 4,000. יצא מהישיבה, 8,000 הרוויח. מה היה עושה כל היום? מה היה עושה? עובר לגור לרב באוזן. כבוד הרב, איפה אתה הולך? מה, אני עסוק, תן ללמוד, אנחנו באמצע שיעור, עזוב שיעור, קח 8,000. טוב, בסדר. לא, לא, אל תזוז, חכה רגע, הנה, קח 16. טוב, טוב, תביא. טוב, רגע, אל תזוז, קח 32. למה? הוא מכפיל כל שנייה את הכסף. אתם מבינים שלא היה ערך לעולם, נכון? אז מה הניסיון? אין ניסיון. מי שמחלל שבת מתפוצץ, אז אף אחד לא יחלל. מי ששומר מרוויח מיליונים. אז מי לא היה שומר? המחבלים היו באים לישיבות, זורקים כסף לרב, תפוס. למה? רוצים להכפיל. ומי שגונב, בתורה כתוב צריך לשלם כפל. גנב 1,000, מיד גנבו לו 2,000. גנב 5,000, מיד גנבו לו 10,000. צחק על מישהו, בא מישהו צחק עליו ליד כולם. נתן אגרוף למישהו, בא איזה בריון שבר לו את הפרצוף. איזה עולם היה? הכל עם אקדח לראש. בשביל מה לברוא עולם? זה בדיוק ההפך מרצון השם. רצון השם הוא, נתתי לך תורה מלשון הוראה, יש שם מה מותר ומה אסור, מה מומלץ ומה לא מומלץ, ועכשיו תדע, אני השם נאמן לשלם שכר, לאוהביי, לשומרי מצוותיי, 1,000 דור. וזה שאתה לא מקבל את השכר מיד, אל תתפעל, זה חלק מהניסיון, מה? אל תדאג, יגיע הזמן שתקבל את השכר. וזה שאתה לא נענש מיד, שאתה גונב או משקר או עושה כל מיני דברים שאסור לעשות, גם כן אל תתפעל, יגיע יומך, אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אי אפשר לברוח. אז מה אנחנו רואים מפה? המציאות היא שהקדוש ברוך הוא בכוונה מערבל את הכל, שעכשיו יכול להיות שאתה תבוא לשיעור תורה בגבעתיים, ואין פה חניות, הסתובבנו הרבה זמן למצוא חניה. והתייאשת והחנית את האוטו על המדרכה, כי לא רצית להפסיד את הדרשה, ואחרי הדרשה יצאת וקיבלת רפורט, לא יודע כמה, 200 שקל. ואז אתה אומר, זו תורה וזו שכרה. אני בא, נוסע חצי שעה להגיע, מסתובב עוד רבע שעה למצוא חניה, אין חניה, אמרתי, נו השם, אני בא לעשות מצווה, אתה כבר תשמור עליי. שמת את המכונית, בא, גררו אותה, או שנתנו לך רפורט.
מה היצר הרע מיד אומר לך, פרייר שכמוך? אין אלוקים. אתה רואה, עובדים עליך בעיניים. אם היה אלוקים, לא היה שומר עליך מזה שיגררו לך את האוטו, באת לשיעור תורה עד גבעתיים, מכמה אנשים מוכנים לבוא? הרבה שמעו על השיעור ולא רצו לבוא. אתה כבר באת? גררו לך. החבר שלך שלא בא, מקייף עכשיו בבר. ככה השטן מצייר. אבל השטן לא מראה לך את סוף הסיפור. שבכלל הגרירה הזאת היא בכלל לא קשורה לזה שבאת לשיעור, זה משהו שעשית לפני 7 שנים. והקדוש ברוך הוא חיכה לך 7 שנים שתעשה על זה תשובה, ולא עשית. עכשיו הקדוש ברוך הוא הורג 2 ציפורים במכה אחת. נותן לך את מה שהתחייבת כבר לפני 7 שנים, אבל הוא מתזמן את זה בדיוק במועד הכי גרוע, כדי לראות האם אתה בוטח בי או לא. וזה פסוקים מפורשים, לא עכשיו סברות שלי. אני אקרא לכם, כתוב, למען ענותך. מה זה ענותך? עם עין. מה זה למען ענותך? מה זה ענות? לענות, מה זה? עינויים, נכון? למען ענותך. ייסורים. למען ענותך, לנסותך. אני מענה אותך. מכה, צרות, בעיות, אין שידוך, אין דירה, לקחו לך, גנבו לך, השקעת, השקעו אותך, הממשלה יורדת לחייך, הבנק סגרו לך את החשבון, הגבילו אותך, בלי סוף צרות. למען ענותך, למה אני מענה אותך? בגלל שאני סדיס? אז ושלום. הקדוש ברוך הוא יש לו איזה מידה רעה? אז וחליל. למען ענותך, לנסותך. לראות את אשר בלבבך, את תשמור מצוותיי אם לא. כל החיים ניסיון. עכשיו חטפת אגרוף, בוא נראה אם אתה בא עכשיו לתפילה. עכשיו מישהו הודיע לך שגנבו לך את כל הכסף, 10 שנים עבדת, חסכת, ועכשיו אתה צריך לבוא לבית כנסת וירד לך כל החשק. מה, אני כל כך משתדל וזה מה שהשם נותן לי? זה מה שמגיע לי? ברגע אחד אתה מפסיד הכל. יש כזה מושג שנקרא תוהה על הראשונות. תוהה בלשון מתחרץ. מה זה על הראשונות? על המצוות שעשית עד עכשיו. אני אתן לכם דוגמה. אם אדם בא ואומר בשפתיים, אני מצטער שעשיתי את המצווה הזאת, חבל שעשיתי, במקום נמחקת לו המצווה מהתיק שלו בשמיים, הפסיד את המצווה. גם אם עבד חודש ימים, תרח, ארגן, עשה, מישהו עצבן אותו, זרק לו איזה מילה, התעצבן. בשביל מה אני צריך את זה? חבל שעשיתי, חבל שארגנתי. על המקום הפסיד את כל התורח שהוא התארח. הפסיד הכל. רגע, אז עכשיו תשאלו שאלה. איך זה ייתכן? אדם עשה 7 מצוות, בסוף הוא בא, אומר, אני מתחרט שעשיתי. למשל, זה מצוי. אני אראה לכם איפה זה מצוי. דוגמה, יש לך אורח שבא לאכול אצלך בשולחן שבת כל שבוע. כל שבת הוא אצלך. בחור אבק, אין לו איפה להיות, אין לו משפחה. אתה מרחם עליו, מזמין אותו קבוע מהבית כנסת. משה, בוא, תבוא אלינו לשבת. כל שבת הוא אצלך, קבוע. נגיד 2 שנים. בא אליך 3 סעודות כל שבת, 52 שבתות בשנה. ועוד שנה מעוברת זה עוד 4, קיצור כבר היה צריך 200 שבתות כמעט. בסוף שמעת שהוא דיבר עליך לשון הרע. הלך לאיזה מישהו, אומר לו, בוא נה, אני אוכל אצל איציק בשבתות, איציק הזה, הוא לא מתנהג יפה לאשתו. סיפר עכשיו בשכונה דברים, איך אומרים, סודות מחדרי האכילה שם בבית. ואותו אחד רץ מהר להגיד לאיצי, תראה איזה בן אדם כפוי טובה, אוכל אצלך כל שבוע והולך מדבר נגדך. אדם עלה לו למוח, התעצבן, חצוף, כפוי טובה, איך אני בכלל מטומטם עוזר לאחד כזה. חבל שנתתי לו לאכול, רע לא הייתי צריך לתת לו לאכול. חבל שהזמנתי אותו. טיפש אני, איך אני מצטער, אם הייתי יודע ככה הייתי מזמין אותו, ככה הוא מדבר. במקום הפסיד 200 שבתות שהוא יירח אותו הכנסת אורחים שקולה כקבלת פני שכינה. זה שהוא כפוי טובה, זה שהוא חצוף,
זה אין ספק. זה כבר תשאיר לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כבר רואה מי יש לו עסק. אבל אתה עשית כבר מצווה, ויצא שהבן אדם הזה נבל. אבל אתה עשית מצווה לא בשבילו, בשביל בורא עולם, שמה הבאת את המסכן הזה אליך הביתה? כי כתוב בתורה, הכנסת אורחים. אחרת מה לך ולא, אבל אתה אפילו לא נהנה בחברתו. פשוט אתה כואב לך הלב שהוא בשבת לא יהיה לו איפה לאכול, אז אתה מזמין אותו שבתות וחגים, עכשיו יצבן אותך, זרקת משפט, הפסדת את הכל. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, זה נראה לכם פייר? מה אתם אומרים? כמובן שאם הקדוש ברוך הוא ככה קבע, זה ודאי פייר. אבל אני עכשיו שואל בהבנה שלנו המוגבלת, משהו פה לא מסתדר, לא? זה קצת, אולי קצת הגזמה, לא? קצת חומרה יתרה. מה יש? אז בסדר, בן אדם מתעצבן, התחרט. אבל את המצוות סוף כל סוף הוא עשה, מה? זה לא כל כך מדויק. כי אם אתה עושה אפילו מצווה, לא עם הרגשה טובה. למשל, בא עכשיו אומר לך אחד, אתה מוכן לבוא לעזור לי לנקות את בית הכנסת? אומר, אז אתה אומר לו, עכשיו אתה אומר לעצמך, אתה שומע, אתה אומר לעצמך, מה עכשיו לנקות בית כנסת? אני יש לי עכשיו סבלנות 3 שעות, לשטוף עם המגב, לנקות שירותים וכו'. אין לך עכשיו סבלנות לזה, נכון? אבל מה? כיוון שאתה יודע שזה מצווה מהתורה, אז אתה יודע, שאין ברירה, חייבים לעשות את זה. אם יהושע בן נון עשה את זה, גם אני יכול לעשות את זה. שומע? אז זה שאתה עושה את זה בחוסר חשק, לא אומר שלא תקבל שכר. אדרבה, מגיע לך שכר, כי יש כלל לפום צערה אגרה. לפי גודל הצער במצווה, כך גודל השכר. אז אם אתה נהנה מהמצווה, פחות שכר. אם אתה לא נהנה ממנה, יותר שכר. אתה מבין? אז זה לא בהכרח ככה. אז אני שואל, האם זה פייר כזה דבר? מה אתם אומרים? אז אני אסביר לכם קצת את העומק של העניין. אין לקדוש ברוך הוא פה ברירה. זה חייב להיות ככה. למה? כי כשבורא עולם ברא עולם, הוא ברא מערכת חוקים. יש שטן שהוא הקטגור, הוא המסטין, הוא מפתה אותנו, הוא מעיד עלינו, והוא זה שעושה הכל כדי להכניס אותנו לכמה שיותר צרות. זה תפקידו. ויש את הסנגור שבא ומציג את כל המצוות שאתה עושה כדי להגן עליך בשמיים. יש בית דין של מעלה, מי השופט? הקדוש ברוך הוא. עכשיו תשמעו טוב. הקדוש ברוך הוא קבע חוק. מה החוק? אפשר לעשות תשובה. ככה כתוב. בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה באחרית הימים ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. שבת, היית רחוק ממנו, חזרת לקדוש ברוך הוא. התחלת לשמוע מצוות, שבת, תפילין, תפילות, הפסקת לגנוב בביזנס, התחלת להתלבש כמו בן אדם, כל מיני דברים שלא עשית עד עכשיו. אז זה נקרא לשוב להשם. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, מה ההמשך של הפסוק? ושב השם אלוקיך וריחמך. גם הקדוש ברוך הוא יחזור בתשובה. היה לו תוכנית להכניס לך עונש מארץ העונשים, אבל שהוא ראה שפתאום התחלת לשמור שבת והפסקת עם השטויות, מיד הוא קורא למלאך שממונה על העונש, תחזיר את הפתקה, גם השם שב מהתוכנית שלו לתת לך מידה כנגד מידה, ושב השם אלוקיך וריחמך, הפך את מידת הדין למידת הרחמים, ולעת אתה ביטל את העונש שכבר היה בדרך אליך. ככה זה כל החיים. אז עכשיו השאלה היא כזאת, תדמיינו לכם אדם לא שילם לחברת חשמל 20 שנה, היה תקלה במערכת, 20 שנה לא שלחו לו חשבון. חודש ראשון הוא רואה לא הגיע חשבון, חודש שני, חודש שלישי, כבר שנה עברה, שום חשבון לא מגיע והחשמל זורם.
אומר, בואי נה, זה מדהים, אני, פיקששו אותי במערכת. עם האוכל בא לו התאבון. התחיל להגיד לשכנים, בוא נעשה הסכם, תשלמו לי 1,000 שקל בחודש, אני מעביר לכם כבל. התחיל לעשות ביזנס, כל השכונה נהייתה כמו קורי הכביש, כבלים לכל השכונה. גורף כספים, כל חודש 1,000,000 שקל חשמל הוא צורך. יום אחד, חברת חשמל רעיננו את המערכת, פתאום רואים חשבון 20,000,000 שקל. ב-20 שנה. אמרו, מה? מה קרה פה? איך לא סגרנו את השלטר? מה הלך פה? מיד, משטרה, יש פה איזו הונאה, מהר באים לך FBI לבית, משטרה, אדוני, בוא נע, תשים את העליים אחרי הגב, שדדת 20,000,000 שקל מהמדינה, חברת חשמל. עכשיו מביאים אותך לפני שופט, והשופט אומר לך, חצוף שכמוך, איך אתה 20 שנה גונב חשמל, ועוד מעביר לשכנים, עשית מזה ביזנס? אמר לו הפושע לשופט, אדוני השופט, כל מה שתאמר, אתה צודק. בוא נעשה הסכם. אני חוזר בתשובה. מרגע זה והלאה, מבטיח לך, אני אשלם את כל החשבונות חשמל מהיום והלאה. מה שהיה היה, עזוב. מעכשיו, תראה, אני אזרח למופת. כל חשבון שיגיע, באותו יום אני משלם. אז בוא תשכח מה-20,000,000 האלה, בוא נתחיל חדש. מה השופט יגיד? יכפיל לך את העונש, קודם כל יגיד, קחו אותו להסתכלות פסיכיאטרית. קחו אותו להסתכלות פסיכיאטרית. משהו אצלו לא נורמלי אצל הבן אדם הזה, כן? ואחרי שאתה עברת את הבדיקה הפסיכיאטרית, יכניס לך 20 שנה מאסר. אוסיף לך עוד כמה שנים על החוצפה, שעוד העזת לשאול כזה דבר, כן? אבל אנחנו עם הקדוש ברוך הוא, זה בדיוק ככה עובד. זה הקטע המדהים. שבן אדם עשה 40 שנה עבירות, הכי חמורות שיש. חלק מהעבירות האלה יש עליהם עונש מוות בתורה. וחלק מהעבירות האלה יש עליהם עונש קראת, שהנשמה נחרטת לעד ולעולמי עולמים, כמו שהרמב״ם. ביום אחד גיל 40, החליט להיות צדיק. הפסיק עם השטויות, מגיל בר מצווה עד גיל 40, 27 שנים, כל רגע חי בעבירה. בגיל 40, פתאום חזר בתשובה. התחיל לבוא לישיבה, התחיל להניח תפילין, שומר שבת, סגר את החורים בג'ינס, לאט לאט הוא משתפר. והנה מה, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, ושב השם אלוקיך ורחמך. מה היה 27 שנים? 27 שנים, נמחק. עשית תשובה, לא, כתוב בנביא יחזקאל, ובשוב הרשע מרשעותו, ועשה תשובה, לא תזכרנה לו כל רשעותיו. פסוק מפורש. ומה קורה אם צדיק מפסיק להיות צדיק? מה שקוראים בארץ חוזר בשאלה. דרך אגב, אין כזה דבר חוזר בשאלה. יש חוזר בתשובה, אבל ההפך של זה, זה לא חוזר בשאלה. מי יודע למה? יפה מאוד, חוזר בתשובה זה מלשון לשוב, לא לקבל תשובות. אז לכן זה לא חוזר בשאלה, כן? בכל אופן, מה הנקודה? אז הקדוש ברוך הוא באמת אומר לבן אדם הזה, עכשיו היית צדיק, נהיית הרשע, בשוב הצדיק מצדקותו, לא תזכרנה לו כל צדקתו. ככה כתוב. כן. בכל אופן, מה אני רוצה לומר? אז השאלה היא כזאת, איך הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת, איך עשה כזאת מציאות, שבן אדם יחזור בתשובה ופתאום ימחלו לו על 30 שנה עבירות, בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן כזו אפשרות, שבן אדם יגיד ברגע אחד, אני מתחרט על כל המצוות ששמרתי, והוא יכול להפסיד את הכל ברגע אחד, אז השטן הסכים שיש פה צדק. אם אפשר להפסיד את כל המצוות ברגע אחד, אז אפשר להפסיק את כל העבירות ברגע אחד. מחילה מכבודכם, אני לא כל כך חש בטוב, לא יודע, אף פעם לא קרה לי כזה דבר, אני מרגיש שאני עומד להקיא. תנו לי 5 דקות הפסקה. איפה השירותים?
Thank you.
תודה. אוקיי, מחילה. נמשיך. אז בעזרת השם, אז השטן אומר לקדוש ברוך הוא, כמו שיש אפשרות שאדם יעשה תשובה וכל העבירות שלו ימחקו, ככה חייב שיהיה כנגד אפשרות שאדם עשה את כל המצוות ובסופו של דבר ברגע של חרטה הוא מאבד את הכל. בסידורים של הבן איש חי, זה נקרא עוד יוסף חי, יש שם קטע בהתחלה, זה נקרא מודעה וגילוי דעת. מה זה מודעה וגילוי דעת? שם כתוב שאם יום אחד נתחרט על אם אני אבוא ויגיד יום אחד שאני מתחרט על המצוות וכולי, מעכשיו אני מגלה דעתי שאין שום מציאות שבעולם שאני אתחרט על המצוות. אין כזה דבר. אלא מעכשיו אני מבטל כל חרטה שתהיה לי בעתיד. למה יש את המודעה וגילוי דעת הזאת? כיוון שאדם לפני שהוא נפטר, הוא מתחיל לראות את מלאך המוות, ככה כתוב, כולו מלא עיניים. הוא משוטט מסביבו והוא מכניס אותו מאוד ללחץ. והבן אדם, מרוב הפחד, הוא מלאך, כתוב בזוהר שהמלאך המוות אומר לו, אם תכריז שכל המצוות ששמרת, הכל היה בזבוז זמן ושטויות, אני מוסיף לך עוד 15 שנה לחיים. עושה לו ניסיון, ניסיון אחרון. אז למה זה דומה? אתם מכירים את אלה שהולכים לקזינו, מאמרים יום שלם, עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה, הם כבר מיליון שקל מורווחים. בסוף שהם כבר באים לקחת את הכסף וללכת, תמיד זה ככה, אומר להם הדילר, רגע, רגע, מה, אתה הולך? יאללה, מכה אחת, all or nothing. או שאתה מכפיל, או שהכל נמחה. זה לא צחוק, ככה הם מלמדים אותם לעשות. פעם אני הכרתי זה אחד, הוא אמר לי, אני אף פעם לא מפסיד בקזינו. אמרתי, אין כזה דבר, זה מתוכנת שתפסיד. אומר לי, אתה יודע מה אני עושה? אני בא עם המון כסף, כמות אדירה של כסף, ואין לי שום פחד. אני שם דוגמה 100, מפסיד. עכשיו, מכה הבאה שם 200, מפסיד. שם 400, מפסיד. שם 800, מפסיד. שם 1,600, מרוויח, נהייתי איבן. אין מציאות שאני אפסיד אומר. מה, אני יכול להפסיד 50 פעם רצוף? אין כזה דבר. היה פעם אחת לקחה. אבל בשביל זה צריך הרבה כסף. אז אני אומר לו, אז למה אתה הולך? הוא אומר, אני נהנה מהאווירה. אבל להפסיד, אני אף פעם לא מפסיד. או שאני יוצא עם מה שבאתי, או שעוד הרווחתי גם. מי חשב על כזה רעיון? אז בשביל כזה דבר צריך שתי דברים. הרבה כסף, אורך חמצן ולב של עבד, כי אנשים מתרגשים, מפסדים הרבה, הם כבר מאבדים את השתונות, אבל הוא רגוע. מה הבעיה? מופסד, עוד 1,000, מופסד, 3,200, מופסד, 6,400, הופ, הרוויח, החזיר את כל מה שהפסיד. נחזור לעניין. אז באמת רבותיי, התחלתי להסביר בראשית דבריי שחז"ל אומרים בלשונם שתלמיד חכם שמידותיו רעות, הכוונה אחד שיודע את כל התורה, נתנו משל שהוא יותר גרוע מנבלה סרוחה. עכשיו השאלה, למה חז"ל נתנו כזה דימוי? לא יכלו להגיד תלמיד חכם שמידותיו רעות, אל תלמד תורה ממנו, לא מומלץ להיות בחברתו, זה לא דרך התורה. יש משפטים יפים, לא חייבים להיות כאלה קיצוניים. למה נתנו אותו כדוגמה לנבלה? מי יכול להגיד לי למה? יפה מאוד. דווקא בכוונה לקחו דוגמה של נבלה, כי במקום שיש נבלה, מה קורה? כולם מתרחקים ממנה, נכון? זה המסר פה, שצריכים להתרחק מאחד כזה. צריכים להתרחק מאחד כזה. גם זה חילול השם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה.
אם אדם, מה שנקרא בלשון התורה רשע, מי יודע מה פירוש המילה רשע? מה ההבדל בין רע לרשע, אתם יודעים? בלשון עברית מודרנית אין הבדל. בלשון עברית מודרנית אין הבדל. אם עכשיו תשאל את הפרופסור באוניברסיטה ללשון, דוקטור, מה ההבדל בין רע לרשע? אותו דבר, זה מישהו רע, אדם רע. אז למה כתוב פעם רע, פעם רשע? אין כזה דבר. הרמב"ן לפני 750 שנה אומר אין כזה דבר מילים נרדפות בלשון הקודש. אין כזה דבר. כל מילה יש לה ייחוד. למשל, אתן לכם דוגמה. אנחנו אומרים גילה, ביצה, רינה, חדווה, גיל. תראו כמה מילים לשמחה יש. נכון? שמחה, גילה, כל מיני מילים. מה זה כל המילים האלה? אז אם עכשיו תשאל איזה פרופסור באוניברסיטה, מה יגיד לך? מילים נרדפות לשמחה. כולם שמחה. מה, נראה לך שהקדוש ברוך הוא משועמם, מביא 6-7 מילים רק על שמחה? אם לכל מילה יש שוני, סימן שיש לה ייחוד. אז אחד, הגאון מווילנה הסביר את זה. אחד מהם זה שמחה שאדם מראה את השמחה כלפי חוץ. אחד מהם זה שמחה פנימית. אחד מהם זה שמחה שגורם לאדם לרקוד. כל ביטוי הוא משהו אחר. וגם יש שמחה רוחנית ויש שמחה גשמית. למשל, אדם הרוויח הרבה כסף, יש לו מזה שמחה גשמית, אבל זה לא עוזר לו שום דבר ברוחניות. הוא עדיין מת מלפנים. לפעמים הפוך, אדם למד דף גמרא, הבין סוף סוף לעומק. יש לו שמחה אדירה בלב, אבל זה לא משלם לו את החשבונות בבנק. כן? זאת אומרת, כל מילה יש לה איכות. למשל, חוכמה, בינה ודעת. תשאל את הפרופסור, יגיד זה אותו דבר. חוכמה, אדם חכם. יש לו חוכמה, יש לו בינה, יש לו דעת. לא נכון. חוכמה זה מה שאתה שומע, אתה מבין. הפשט. בינה זה היכולת להבין דבר מתוך דבר. סיפרו לך סיפור, ואתה מתוך הפרטים של הסיפור הבנת דברים שלא אמרו בסיפור. למשל, 2 כפול X שווה 6. כמה זה X? 3. לא אמרו. איך הבנת? חקירה שכלית. אמרו בזמן הרצח, המשטרה מצאה עקבות של בוץ על השטיח. איך אמרו בחדשות? מה הבנת? ירד גשם שם באותו יום, נכון? אז יש הרבה דברים בסיפור שאדם מבין בין השורות. בינה זה לא רק מה אומרים, זה גם איך אדם מתנהג. למשל, היה לנו השבוע שיעור בראשון לציון, יום שני. אז היה, איך שהתחיל השיעור? יום ראשון, איך שהתחיל השיעור? היה שם איזה אחד, 5 דקות ראשונות פתחתי בסערה, לא מצא חן בעיניו. אז ראיתי שכבר עוד שנייה או שהוא קופץ עליי או שהוא קופץ לברוח. התיישב ככה בקצה הכיסא, כבר חצי עומד, הידיים ככה ופרצוף זועף. זה כבר ברור מה הולך לעשות עוד שנייה. מיד החלפתי גישה. כי אני למדתי קצת שפת גוף לעומק. החלפתי גישה, נרגע, נשען, נינוח, ובסוף עוד קנה ספר שלי עם הקדשה והתחבק איתי והצטלם. מה קרה? עוד שנייה חונק אותי. החלפת גישה, הופ, נרגע. זה לא מה שחשבתי. לפעמים אנשים נמהרים להסיק מסקנות, אין להם סבלנות. ישר קופצים. אז זה נקרא בינה. אפשר ללמוד דברים על אנשים לפי איך שהם הולכים, לפי איך שהם עומדים, לפי איך שהם אוכלים, לפי איך שהעיניים שלהם זזות. למשל, אדם שמדבר ומזיז הרבה את ממצמץ כזה וקורץ בעיניים בתוך כדי דיבור. מרים את הלחיים, עושה כל מיני כאלה הוויות בעיניים, סימן שהוא נוכל. אדם שמדבר ונוגע הרבה באף כל הזמן, לא שמגרד לו עכשיו או שיש לו אלרגיה. שעכשיו סתם עושה ככה בתוך כלל דיבור, זה סימן שהוא משקר.
אדם שמדבר ושם יד על הפה בזמן שהוא מדבר, עושה ככה, ככה, זה סימן שהוא מדבר, אבל מאילוץ. הוא היה מאוד שמח לא לדבר עכשיו. ממש לא נוח לו עם הסיטואציה שהוא צריך עכשיו לדבר, אז מהתת מודע הוא שם יד, כאילו, הלוואי שלא הייתי צריך לדבר. למשל, שני האנשים יושבים ומדברים ביניהם, ומתקרב מהצד אדם שלישי. עכשיו, הם מדברים שחויים בשיחה, הם לא מסתכלים עליו בכלל. הוא מתקרב מימינם, מימיני ומשמאלו של זה שמולי. והוא מתקרב, אני מדבר איתו, עוד מעט שנראה את הוידאו, נגיד שאנחנו יושבים בלובי של המלון, עוד מעט ננתח את הוידאו, אני אוכל להגיד לכם אם האנשים האלה אוהבים את זה שמתקרב או שונאים אותו. בלי שיגידו מילה עליו. הוא בא, מתיישב לידם בקורסה. איך אני יודע אם הם אוהבים אותו? אם הוא מגיע מהצד הזה והם לא אוהבים אותו, מתוך התת מודע, הכתף הזאת, נסגרת. הם עושים ככה, שניהם. זאת אומרת, סוגרים את המעבר, אל תבוא. אבל הם לא מבינים שהם עשו את זה. אם עכשיו אתה תבוא, תגיד לו, בוא'נה, למה אתם לא אוהבים אותו? מי אמר לך שאנחנו לא אוהבים אותו? אני אומר לכם שאתם לא אוהבים אותו. איך אתה יודע? לפי התנועות גוף שלכם, מתוך התת מודע, ואם אוהבים אותו, הפוך. הכתף נפתחת. בוא. הבנתם? למשל, אדם שעומד עם רגליים מפוסקות וידיים על הכתפיים, על המותניים. מה זה אומר? אני המפקד פה. אני הבוס, ויש לו ביטחון עצמי מופרז. מסתובב ככה. אדם שהולך עם ידיים מאחורי הגב, ככה, משולבות, הולך ומסתכל ימין ושמאל. מה הוא? מבקר המדינה. אדם שהולך בחוף הים עם השרירים שלו, 20 שנה פימפם משקולות, סוף סוף נהיה לו גוף ככה מנופח, גזר את הגופייה, כדי שלא בטעות יפספסו איזה שריר. איך הוא הולך בחוף הים? ככה, נכון? ראיתם את אלה שהולכים ככה? ואיך הוא נהנה מכל צעד? ככה זה הולך, עושה צעד, וואו, מסתכלים עליי, עוד צעד, וואו, מתפעלים ממני, וואו, משתלם כל דקה שהרקתי את עצמי בג'ים. אנחנו צוחקים, אבל זה בני אדם, מה אתם חושבים זה בני אדם? זאת אומרת, תראו כמה דברים אפשר להבין מבינה, בלי שהבן אדם יגיד לך. אתה כבר ישר מבין. ויש כזה דבר, דעת. מה ההבדל? מה זה דעת? מה זה דעת? כתוב בחז"ל, כתוב בחז"ל, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? זאת אומרת, חז"ל, אתם צריכים להבין, רבותיי, לא מגזים. אני אומר לכם את זה אחרי שנים של לימוד. אין ולעולם לא יהיה אנשים כמו שמוזכרים בתלמוד. אין, זה אנשים שהגיעו למדרגות הכי גבוהות שאפשר לדמיין. גם במידות, גם בהשקפה, גם בחוכמה, בהכל. בהתנהגות, בהתנהלות, באמונה, זה מלאכים. אז אם חז"ל אומרים לך כזה משפט, אין על זה עוררין. אבל זה קצת נשמע תמוה. אומרים לך, אם יש לך דעת, מה חסרת? מה זאת אומרת? אין לי בית. אין לי אוטו, אין לי שעון, אין לי בגדים, אין לי אוכל, אין לי כלום, לא נשוי, אין ילדים. מה יש לי בחיים? סתם מיואש מהחיים, אבל יש לי דעת. אז חז"ל אומרים, מצוין, לא חסר לך כלום. אתה אדם בר מזל, יש לך דעת. אין לך מה לאכול? נו. אין לך אישה וילדים? נו. אין לך, אני יודע, כל מה שאדם נורמלי צריך? נו. העיקר יש לך דעת. אחר כך הם אומרים, דעת חסרת, מה קנית? זאת אומרת, מה זאת אומרת? יש לי 100 בניינים, יש לי משרתים, יש לך ילדים, יש לך כבוד ויופי וכסף וחוכמה. מה עוד אתה רוצה? חלום של כל אדם. אומרים, אבל אין לך דעת. דעת חסרת, מה קנית?
מה יש לך? יש לי 100 בניינים, מה זה מה יש לי? יש לי 5,000 עובדים תחתיי. אני ראש הממשלה, מה זאת אומרת מה קניתי? אומרים לך חז"ל, אתה גורנישט. אתם יודעים מה זה גורנישט? גורנישט זה כלום, אבק ברוח, אתה לא שווה גרוש. עם כל הבניינים שלך ועם התפקיד שלך והמשל, הכל. כלום אתה לא שווה. זאת אומרת, עדיף להיות אומלס, ישן בפארק ויש לו דעת, לפי חז"ל, מאשר גר באיזה וילה של 100 מיליון שקל, עם שרתים וכבוד ומעמד וכוח כספי והכל, אבל אין לו דעת. אז צריכים להבין, אז מה זה הדעת הזאת שזה כביכול שם החיים? מה זה הדעת הזאת? מי יודע מה זה דעת? אחרי כזו הקדמה. כן? יפה מאוד. היכולת לקחת את כל מה שלמדת על ידי החוכמה ואת כל מה שלמדת על ידי הבינה ולתרגם את זה למעשים. וזה כמעט אין לאף אדם בדור הזה במיוחד. רוב האנשים פועלים לפי אינסטינקטים כמו בעלי חיים. רעבים מזנקים על האוכל. אתה רואה אותו הולך ברחוב עם פלאפל, התחינה נוזלת לו על הזקן. הוא לא שולט בעצמו. ראיתם פעם בחתונה שמוציאים את הדיזרט, קינוח, את הגלידה ואת הפירות, וזה מה קורה בחתונה, ראיתם או לא? כולם רוקדים, רוקדים, מזיעים עם החתן, פתאום המלצרים מגיעים עם העגלות, עם הגלידה והזה, 20 שניות, כמו מגנט. 300 איש נצמדו לקיר. למה? יהיה חס ושלום, אחד לא ייגע בגלידה. זמת, נתן צ'ק. הבנתם את הנקודה? לא יכול לשלוט במעשיו. זה אדם חסר דעת. זאת אומרת, הוא מבין מה נכון ומה לא, אבל בשעת הניסיון הוא תמיד נכשל. למה? כי הוא שבוי של היצר הרע שלו. זה אחד הדברים הגדולים בתורה, שהתורה זה הדבר היחיד שיכול לשחרר אותך מכבלי הרגש. זאת אומרת, עכשיו אתה שבוי בתאווה מסוימת, מכור לדבר מסוים, לא יכול לחיות בלי זה, אין דרך לצאת מזה, רק התורה יכולה לשחרר אותך. החזון איש בשפתו הציורית והנפלאה, שמאוד קשה להבין אותה, סך הכל חי לפני 50 שנה, אבל השפה שלו היא כמו אחד שחי לפני 1,000 שנה, מדבר לא פחות מלשון הרמב״ם, כן. החזון איש כותב, אם אדם ישתחרר מכבלי היצר אפילו לשעה אחת, אני מתרגם את זה כבר לעברית פשוטה, מדבר את זה בלשון מאוד ציורית, חופשי מרעבון תאווני. מה זה חופשי מרעבון תאווני? מה הפירוש? שעה אחת בחיים הצלחת להגיע למצב שאתה לא נרקומן. עד עכשיו היית נרקומן כל החיים שלך. מה זה נרקומן? מכור למשהו. אחד נרקומן של סמים, אחד נרקומן של אלכוהול, כל אחד והנרקומניות שלו. שעה אחת לא היית שבוי של התאווה הזו. שעה אחת. הצלחת להשתחרר. אבל החזון איש לא מדבר על דבר ספציפי, הוא מדבר על כל תאוות החומר. חופשי מרעבון תאווני. אין לו תאוות אוכל כרגע, אין לו תאוות אישה, אין לו תאוות ממון, אין לו תאוות כבוד, אין לו תאוות מיטה עכשיו ללכת לישון, אין לו תאוות ספורט, אין לו כלום. שעה אחת הצליח מכוח התורה להגיע לכזה מנוחת הנפש שלא מעניין אותו עכשיו, לא הביזנס ולא כלום. רק מעניין אותו עכשיו אני והשם. שעה אחת בחיים. שעה, מה זה שעה? כלום. מה זה שעה בחיים של 80 שנה? אומר החזון איש, חופשי מרעבון תאווני, שעה אחת הצלחת, אז, רואה את העולם בעיניים בהירות. עד היום לא ראית מעולם את העולם בעיניים הנכונות. לעולם, כל מה שאתה רואה, הכל זה בלבולים. עכשיו אתה יכול לראות את האמת של הבריאה בצורה הנכונה.
כל עוד אתה תחת השפעה של שוחד גשמי, אתה לא יכול לראות. כתוב בתורה, שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. שומעים? מה זאת אומרת? מי הבין את הפסוק הזה? בטוח ששמעתם אותו 100 פעמים כבר. השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. נו, מה פירוש הפסוק? מי יכול להסביר לי? מה אתם אומרים? תסביר, תסביר. יש עכשיו שופט בבית משפט. ראובן ושמעון רבים על כסף. ראובן נתן לשופט מעטפה שמנה לפני הדיון. מה קרה עכשיו לשופט? השופט יודע ששמעון צדק בדין עד עכשיו. ברור לו כבר מי צודק פה בדיון. אבל ראובן השחיל לו מעטפה ככה לכיס. מה קרה לשופט עכשיו? משנה את הפסק דין. למה? כי קיבל כסף. עכשיו, בזמן שהשופט שינה את הפסק דין והתחיל לתת כל מיני נימוקים שקריים, שכאילו ראובן צודק, האם השופט הזה ער לזה שהוא עושה משהו שלא כהוגן או לא? הוא יודע שהוא רמאי או לא? הוא יודע שהוא אוכל שוחד או לא, השופט? תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. תתעוררו, רבותיי, תתעוררו. התורה זה לא ספר של ילדים בני 5. אם דבר כתוב בתורה, סימן שהוא חילוש גדול. דבר כזה לא צריך לכתוב בתורה, זה כל טמבל יודע. כל גוי בזימבבואה יודע את זה, גם בלי תורה. שאם נותנים לשופט שוחד, אז הוא ילך נגד הרשע, לטובת הרשע, נגד הצדיק. זה כולם יודעים. מה התורה חידשה פה? אה? נו, נו. שמה? הוא יכול להיות הכי צדיק בעולם כל החיים שלו, וברגע האמת הוא נמדד באותו רגע, אם הוא צדיק באמת, הוא ייקח לשוחד. פה הוא נמדד, באותו השוחד. מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה לא התשובה. זה יעזור לו להאמין לעצמו, את זה זה רוצים כדי... אתם לא יורדים לעומק של הפסוק, רבותיי. אה? כמו של אדם מוקח סמים, זה משבש לו את השכל. יפה. עכשיו אתה מאוד קרוב לתשובה, התקרבת מאוד, אני אעזור לכם, אני שואל... רגע, הוא משחד, הוא לא צדיק, כל מה שאתה אומר אמת, אבל אתה לא נוגע בנקודה מה פירוש הפסוק. אני שואל, מה הפירוש האמיתי של הפסוק הזה? האם אתם באמת חושבים שהקדוש ברוך הוא רצה להגיד לנו שאם ראובן ייתן לשופט שוחד, אז השופט יהיה לטובתו? בשביל זה צריכים תורה? בשביל זה צריכים תורה? זה כל אחד יודע. מה, הגויים לא יודעים את זה? אלה שאין להם תורה לא יודעים את זה? לא. כאילו מעבר אולי... לא, עכשיו אני אתן לכם רמז. אחרי שהשופט עשה את מה שעשה, קיבל את המעטפה והתחיל להגיד שראובן בעצם הוא הצודק, התחיל לתת נימוקים בפסק דין, נימק. אחרי שהשופט יצא, באים ה-FBI, אדוני בוא איתנו עכשיו למכונת אמת. עושים את זה באמריקה. בוא רגע, גם אצל עובדים בחברות מסוימות, אם חושדים שיש איזה מדליף, מחכים ובאים בו מכונת אמת. גם ב-FBI, ב-CIA, כל הזמן בודקים במכונת אמת. לראות אם יש פה מרגלים, אם קנו אותך, לא קנו אותך. צריכים לבדוק, זה לא פשוט. אם עכשיו ייקחו את השופט למכונת אמת, וישאלו אותו מי באמת צדק בדין, האם אתה באמת מאמין שראובן צדק בדין, והוא יגיד כן. מה המכונה תראה? שהוא דובר אמת או שהוא דובר שקר? שקר.
עכשיו הבנתם סוף סוף מה אני שואל כבר רבע שעה. המכונה תראה שהשופט דובר אמת. איך? זה מה שהתורה אומרת. שעכשיו שקיבלת איזה טובת הנאה ממישהו, איזה מתנה, אפילו חיוך, אפילו חיבוק, אפילו לא יודע מה. עצם זה שכבר הוא התחבב עליך כיוון שעשה משהו למענך, בתוך התת מודע שלך אתה לא רואה לו גנאי יותר. לא יכול לראות. ומרגע זה והלאה, פתאום כל התמונה מתעברת לך. אתה כבר לא רואה שרובן הוא הגנב. אתה מוכן לשאול בילדים שלך שרובן זה הצדיק. מה, אתם לא מאמינים לי? הנה, תביאו את התורה לנשבע בילדים שלי עכשיו. והוא לא משקר, הוא מאמין ב-100% שהוא צודק. למה? כי השוחד, לא כתוב השוחד יגרום לו להיות שקרן. כתוב השוחד יעבר אותו. עיוור לא רואה. הוא כבר לא רואה. עכשיו שימו לב, אדם שחי עם גויה, כתוב בתורה שאסור ליהודים לחיות עם גויים, אסור להתחתן, אסור לעשות איתם עבירות, עם ישראל חייב להישאר עם ישראל, ככה כתוב בתורה. וזה לא מטעמים גזעניים כמו שחלק חושבים. זה לא כתוב בתורה שאתה יותר טוב מהגויה, יכול להיות שהיא יותר צדיקה ממך בכלל. יכול להיות שאתה מחלל שבת וגנב ורמאי והכל, והיא צדיקה, צנועה, גויה, אוהבת השם, אוהבת את עם ישראל, בשמיים היא נחשבת יותר ממך. ואף על פי כן אסור לך להיות איתה. לא בגלל שאתה יותר טוב ממנה, היא בהרבה יותר טובה ממך. אבל הקדוש ברוך הוא בלי כל קשר עכשיו מי בן אדם טוב ומי לא, אסר שעם ישראל יתערבב עם העמים. למה? כי אם הוא לא יעשור, אז תוך 3-4 דורות לא יישאר עם ישראל, זהו. כל העולם נברא בשביל עם ישראל, ככה כתוב בתורה. הכל זה בשביל עם ישראל, הכל זה בשביל התורה. יש שלושה דברים בעולם, הקדוש ברוך הוא, התורה ועם ישראל. וכולם חד הם, הזוהר אומר. ישראל, קודשא בריחו, והתורה ואורייתא, חד הם. מה זה חד הם? אני אסביר לכם מה זה. אדם יש לו מוח, לב וכבד. אם תוציא אחד מהם, נגיד תוציא את הכבד, המוח והלב שווים משהו? אין להם שום ערך. תוציא את המוח, הלב והכבד שווים משהו? לא. תוציא את הלב, הכבד והמוח שווה משהו? לא שווה. הזוהר נותן לך משל מטאפורי. זה מטאפורה כמובן. הקדוש ברוך הוא לא צריך אף אחד, לא את עם ישראל ולא כלום. אבל זה כביכול להראות לך כמה אתה חשוב בעיניי. אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני בלעדיכם לא שווה. התורה בלי עם ישראל לא שווה. עם ישראל בלי התורה לא שווה. עם ישראל בלי הקדוש ברוך הוא לא שווה. שים לב, זה משולש, שלוש צלעות. אני בלעדיכם לא שווה, אתם בלעדיי לא שווים. אתם בלעדי התורה לא שווים, התורה בלעדיכם לא שווה. כולם תלויים בשתיים האחרים, זה מין משולש כזה. כמו שלוש ידיים שאוחזות זה בזה. אחד יש אחריה, הם טובים. זה ככה משל בזוהר. שזה כביכול העולם נברא עבור עם ישראל. וזה פסוקים מפורשים, זה לא עכשיו החכמים התחילו להפליג בדמיונם, זה פסוקים בתורה. איפה כתוב בתורה שעם ישראל זה עם הנבחר? מי יודע? יפה לא. בכם, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. מדובר על הגויים שהיו פה בארץ כנען לפני שבאנו, שהקדוש ברוך הוא זרק אותם מפה ונתן לנו את הארץ. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם. מה פירוש הפסוק? מי הבין? מי הבין מה אמרתי עכשיו? קודם כל הבנתם, בנים אתם להשם אלוקיכם? אוקיי. לא תלכו בחוקות הגויים, גם זה מבינים. אל תעשו מה שהגויים עושים. למה? כי הגויים עשו פה כל כך הרבה תועבות. תועבות, בדרך כלל זה עבירות מין.
למשל, משכבי זכר, מה שנקרא הומוסקסואליות, או שהמציאו לזה עכשיו מילה גאים, לא יודע במה הם גאים בדיוק, אבל זה כבר נהיה מודה עכשיו, גאים, גאים. אז הגאות הזאת, הגאווה הזאת, זה בתורה נקרא תועבה. כתוב, משכבי זכר, תועבה. תועבה זה מילת גנאי הכי גרועה שיש, אין מילת גנאי יותר גרועה מזאת. יש עוד דברים שהם תועבה, למשל עבודה זרה. למשל, עבודה זרה זה גם כן תועבה. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש עבירות שבורא עולם מגדיר אותן כמגעילים במיוחד, בגודל של הרשעות שלהם. וזה אחד מהם, שאדם מורד בחוקי הטבע. אני עשיתי מערכת עם זרחר ונקבה, ואתה רוצה לשבש לי את העולם. אתה רוצה לעצב לי מחדש את העולם, בגלל שלך יש סטייה נפשית, מכל מיני סיבות שעברת איזה טראומה בילדותך או בגלגול הקודם או כל מיני בעיות שעברת בחיים או שטיפת מוח מסיבית שעברת פה בבתי ספר או בתקשורת או בסרטים שראית או במועדונים שהיית או חברים שהשפיעו עליך. הרבה ילדים מבולבלים, אני מדבר איתם, אני רואה שהם לא יודעים מה הם, כבר השתגעו מרוב שיש להם לחצים מכל הכיוונים, כן? אז בגלל שעברת שטיפת מוח מסיבית, או שאמא שלך התעללה בך, או שאבא שלך התעלל בך, ויש לך צלקת נפשית, ואין לך ביטחון עכשיו מתוך התת מודע לקיים מערכת יחסים עם אישה, ולהקים בית, הפתרון הקל זה לברוח לסטייה, סוטה מדרך הטבע. מה זה סטייה? יש, עכשיו אתה נוסע בכביש ישר, סטית מן הדרך, נפלת לתהום. זה נקרא, שאומרים את המילה סוטה, הם נפגעים, כי הם לא מבינים מה פירוש המילה סוטה. סוטה זה אדם שהיה הולך בדרך הישר והלך לדרך הקומה. זה הכוונה סוטה, לא אמרו שאתה משוגע, לא אמרו שאתה חולה נפש, לא אמרו כלום. מה זה סוטה? שאומרים אדם סוטה מין. מה זה סוטה מין? אדם שיש לו תאווה לאשתו, זה לא סוטה מין. מה שלא יהיה, הרמב״ם אומר, מותר לו לעשות הכל, זה אשתו. אין פה שום סטייה. ברגע שהוא סוטה מחוקי התורה או מחוקי הטבע, אז הוא נהפך לסוטה. למשל, פדופיל. זה לא דרך העולם שפדופיל יימשך לילד או ילדה בני שלוש. משהו פה לא בסדר. אז הסטייה הזאת היא נובעת ממקור בנפש. אז צריכים לטפל לו בנפש. אם נצליח לרפא אותו, טוב מאוד. אם לא, אז צריכים להיות בכוננות. כשהוא מגיע לשכונה צריכים להיזהר, אין מה לעשות, העולם מלא ואנשים עם הפתעות לא נעימות, כל הזמן מגלים את זה. זה לא אומר שלמשל הוא לא גאון, הוא יכול להיות גאון במתמטיקה, הוא יכול להיות שופט בבית משפט. אתם יודעים, תפסו פעם איזה שופט עם סרטים של סאדו מזוכיזם, היה הולך שזה אישה תקשור אותו ותרביץ לו ותקלל אותו ולא רוצה להגיד לו דברים הכי מגעילים שאפשר לעשות שהוא היה מבקש שהיא תעשה לו. אז רואים שהוא חולה נפש, והוא שופט עכשיו מי יחיה ומי ימות. אדם כזה יושב בבית משפט ויחליט, זה יישב 20 שנה, זה הוא בעצמו צריך להתאשפז בבית משוגעים, כי זה לא דבר נורמלי ההתנהגות הזאת. אז אנחנו רואים, דרך אגב, היום אני אשאל אתכם שאלה, מי היום נורמלי יותר, החילונים או החרדים? מי נורמלי? מי נורמלי ומי לא נורמלי? אני שואל עכשיו מציאות, מה אתם אומרים? יש לך עכשיו חרדי, יש לך חילוני, איציק עם הגילים בגבה, זנב סוס, כל הגוף מקושקש בקעקועים, ויש לך את מנדל, זקן אבות, פאות, כובע שחור, ציצית עד הרצפה, זה עומד פה וזה עומד פה. על איזה, יש לך עכשיו שתי פתקאות ביד, נורמלי, לא נורמלי, למי תיתן את הנורמלי משניהם? אתם רואים שאתם לא מבינים? נורמלי, מה זה נורמלי? אדם שמתנהג על פי הנורמה בעולם. החרדים הם המיעוט, הם לא נורמליים. החילונים הם נורמליים, הם 80% מהעם. הם הנורמה, לצערנו, הם עזבו את התורה והם הנורמה. מי הלא נורמלי? אלה שיוצאים מן הכלל, המיעוט. אם יום אחד יש 80% חרדים ו-20% חילונים, אז החרדים יהיו נורמליים והחילונים יהיו לא נורמליים. היום,
מי נורמלי, הגויים או היהודים? הגויים הם הנורמליים, הם 99.9% מהעולם. היהודים הם הלא נורמליים, הם שונים. אז כל מי שהוא המיעוט הוא הלא נורמלי. יש נורמה, נורמה זה המקובל, שכיח. ויש מה שלא שכיח, וזה אנחנו, הבנתם? עכשיו כשאתה בא לחילוני אומר לו, בוא נה, אתה לא נורמלי, מה הוא חושב? שאתה אומר שהוא משוגע. תירגע, לא נורמלי זה הכוונה, אתה לא כמו כולם, אתה שונה. כולם פה טיפשים, רק אתה חכם. שיבחתי אותך, אבל הוא לא מבין. הוא עכשיו מתעצמן, אמרת לו לא נורמלי, כן. צריכים לדייק בלשון. טוב, נחזור לעניין, כבר שכחתם. אז מה זה דעת? איך? זה מה שחז"ל אומרים. אם הצלחת לתרגם את הכל לפעולות, אתה שולט בעצמך, אז לא חסר לך כלום, כי העולם הזה במילא הוא כערף עין. כערף עין העולם הזה. ואם לא הצלחת, לא משנה מה יש לך, במילא זה הולך בשנייה. בסופו של דבר באת עירום וחסר כל לעולם הבא. פעם איזה אדם אחד הלך ברחוב, הוא שומע קול של בכי, קול בכי מהבית. זה משל, הוא מסתכל מהחלון, לא, הלו, יש פה מישהו? יש כאן מישהו? אין. אמר, אולי איזה תינוק השאיר אותו לבד, אני חייב להיכנס, זה פיקוח נפש. נכנס מהחלון, מסתכל וזה וזה, בודק, מאיפה בא הבכי? הולך עוד חדר, עוד חדר, פתאום הוא מגיע לשולחן, רואה תלית. תלית עומדת על השולחן, מקופלת, ובוכה. לא לשכוח, זה משל. יפה מאוד. אז התלית בוכה. אז הוא אומר לתלית, למה את בוכה? אומרת, בעל הבית ואשתו וכל המשפחה נסעו לטיול בערים. לקחו הכל, רק אותי השאירו פה. לקחו את הששבש, את הצדנית, את הבירות, את המקרה, הכל לקחו. רק אותי השאירו פה לבד. אמר לה הבן אדם, אל תדאגי תלית יקרה. זה עכשיו לעת עתה הם לקחו הכל ואותך השאירו פה. אבל בסופו של דבר כולם ייקחו אותך. הכוונה ביום המוות שקוברים את האדם, במה עוטפים אותו? זה נשאר בקבר לנצח. יגיע היום שרק אותך ייקחו. זה מה שאומרים, מה אדם? אדם בתכריכים יש כיסים? אדם יכול לקחת איתו משהו לעולם הבא? לא. אז מה הוא יכול לקחת? תורה ומעשים טובים, זהו. חוץ צדקות, דברים כאלה. חוץ מזה, מה יש לך לקחת? אז אומרים לך, אם אין לך דעת, בעצם אין לך כלום. אז אני התחלתי להסביר, אדם שמקבל שוחד, הוא כבר לא יכול לראות את האמת כמו שהיא. למשל, אדם חי עם גויה. אתה בא אומר לו, איציק, כתוב בתורה אסור להתבולל, אסור להתחתן עם עמים אחרים. מה איציק יגיד? מה אתה מבלבל? כל החברות היהודיות שהיו לי לא מתקרבים לקריסטין הזאת. אתה יודע איזה צדיקה היא? אתה יודע איך היא מטפלת בי? הייתי 3 שבועות בבית חולים, טיפלה בי כל יום, באה לבית חולים, ישבה 6-7 שעות כל לילה עד שאני התעורר. איפה החברות היהודיות שלי עשו בשבילי משהו? חוץ מזה, כל חברה יהודיה שהכרתי רוצה בית, רוצה אוטו, רוצה ככה, זאת אומרת, איציק, I'll convert for you, אני אתגייר בשבילך, איפה שתשים אותי, העיקר שאני רוצה להיות איתך. נותן כל מיני נימוקים משכנעים מאוד. מה מניע אותו לתת את כל הנאום הזה? הרי הוא לא מטומטם. הראית לו עכשיו בתורה שכתוב שאסור להתחתן עם גויים. הראית לו פסוק. הוא גם יודע שזה מבורא עולם. הרגש. יש כאן עכשיו שוחד מיני. הוא מקבל שוחד מיני, אז הוא כבר לא יכול לראות. אז כל מה שתגיד לו לא נראה לו חמור. אתה אומר לו, בוא תראה מה כתוב על זה בתורה. זה דברים חמורים. זה לא, אני לא מקבל, לא מקובל עליי. לא מקובל עליי. אני אתן לכם דוגמה נוספת. תמיד שאני דיברתי בכל השנים על האיסור לעשן סיגריות.
אמרתי שזה עבירה מהתורה לעשן סיגריות, כי זה הורג את הבן אדם, זה עושה מחלות, מקצר את החיים, זה בדוק. אז כתוב בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מי תמיד יתעצבן עליי? מעשנים. כל אלה שלא מעשנים, כל אלה שמעשנים. למה? שימו לב, זה עמוק, זה לא צחוק. זה עמוק מאוד. תראו מה זה בן אדם, כמה הוא נוחל. המעשן לא יכול לדמיין עכשיו חיים בלי דקה סיגריה. זה כל כך מפחיד אותו, שהוא יעוות את כל העולם כדי בטעות שלא ישכנעו שהוא באמת עושה עבירה בזה שהוא מעשן סיגריה. הוא יגיד, זה עוזר לקיבה, זה מעולם לא הוכח שזה מביא סרטן. מה, אתה מאמין ברופאים המטומטמים האלה? מה, ממתי אתה מאמין לרופאים? לא כתוב בגמרא, טוב שברופאים לגיהנום? רק לפני שבוע הוא שידח את הרופאים, איזה גאונים, הייתי באיכילוב, איזה רופאים, כי זה היה מתאים לו אז. עכשיו שהוא רוצה להראות שאין בעיה של סיגריות, אתה מביא לו מחקרים של רופאים, מה הרופאים האלה שקרנים, כתוב עליהם, הכל לפי הצורך, מובן? אז עכשיו זה דבר מעניין מאוד, דבר מאוד מעניין. רואים מפה מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שימו לב, שמשה כתב את התורה, יש פסוק אחד בתורה שמשה התקשה לכתוב. היה קשה לו לכתוב את הפסוק הזה. ממש הוא נלחם עם הקדוש ברוך הוא. מי יודע איזה פסוק? נעשה אדם. יפה. שהגיעו לפסוק, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. נעשה אדם, זה בלשון רבים. והתורה אומרת, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. נכון? אסור להאמין בעוד משהו חוץ מהשם. אנחנו לא נוצרים. פתאום הגרילו לקדוש ברוך הוא בן. כן, אז אנחנו ברוך השם מאמינים באל אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אז תשמעו טוב. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מכתיב למשה את התורה, ומשה מה עושה? הגיע לפסוק, נעשה אדם בצלמנו, פתאום משה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה בלשון רבים? אנשים יבואו ויתרו. הרי אמרת שיש אל אחד, נכון? עכשיו בן אדם רואה נעשה אדם, כאילו יש איזו ועדה של כמה אלוהים, שעכשיו נמלכים ביניהם איך לעשות את האדם, כן? ככה מובן מהפסוק הזה, זה יגרום לכפירה. משה דאג, כמו כל אדם צדיק, אחד הדברים שעושה אותך צדיק, שזה אכפת לך מכבוד השם. כשאתה רואה אנשים עושים עבירות, נשרף לך הלב. כשאתה רואה יהודים חוזרים בתשובה, אתה מרגיש כאילו זכית בכל העולם. זה כזה כיף, וואו, איזה בן... עוד אחד מצטרף לתורה ושומר מצוות, אתה מאוד שמח. אז עכשיו משה פחד, וואו, אני אכתוב כזה פסוק, הרבה אנשים יבואו לחשוב שיש יותר מאל אחד, מסוכן מאוד. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, היה צריך פה להיות כתוב, אעשה אדם כצלמי, לא נעשה. הוא אומר לו, אנשים יבואו ויתרו, מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, שתוק, תכתוב בכל זאת, הרוצה לטעות, יבוא ויתאה. מה פירוש המשפט הזה? מה זה? מי רוצה לטעות? אתם מכירים בן אדם שרוצה לטעות? שאלה, תלך עכשיו ברחוב, תעצור 100 אנשים פה ברחוב. תגיד לי, אתה מעדיף, אתה רוצה לחיות על פי האמת, או שאתה רוצה לחיות בטעות? מה יגידו כולם? רוצה לחיות לפי האמת. רק לא יודעים מהי האמת, אבל ודאי שאני רוצה לחיות לפי האמת. לא רוצה לחיות בשקר או בטעות. איזה אדם רוצה לטעות? בכל תחום. מי רוצה לטעות? אתה עכשיו בונה בית, אתה רוצה לטעות בארכיטקטורה? שוד ושבר. עכשיו אתה עושה איזה חיבור, דוקטורט, אתה רוצה לטעות? אתה עכשיו אוכל אוכל, חושב שזה בריא. בסוף יתברר שזה סם המוות, אתה רוצה לטעות? אתה עכשיו הולך להתחתן עם איזה מישהי. אתה חושב שהיא צדיקה, בסוף יתברר שהיא פסיכופתית. אם היו שואלים אותך לפני, אתה רצית לטעות? לא, מי רוצה את הצרות האלה? בתי משפט עכשיו, עורכי דין. זאת אומרת, מה זאת אומרת? הרוצה לטעות יבוא ויתאה. מה הקדוש ברוך הוא עונה לו? רבותיי, זה עמוק מאוד. צריכים להבין את כל העומק של התורה, בלי זה, זה לא, אתה לא נוגע בשורש.
מה זה הרוצה לטעות יבוא ויתה? הקדוש ברוך הוא לימד אותנו יסוד מביל על האדם. האדם קודם כל בוחר מה מתחשק לו לעשות. בין בזה מותר, בין בזה אסור. עכשיו הוא רוצה לעשות משהו מסוים. אסור, אבל הוא רוצה לעשות. עכשיו מה קורה? הרמב״ם כותב, השכל הוא שמש לרגש. השכל זה העורך דין של הרגש. זה היה צריך להיות הפוך. הלב משמש את השכל, נכון? אומר הפוך. המוח, השכל, הוא השרת, המשרת, העורך דין של הרגש, של הרצון. כך הרמב״ם כותב ב-8 פרקים, בהקדמה שם. השכל שמש לרצון. זאת אומרת, אתה מגדיר מה אתה רוצה. איך אתה מגדיר מה אתה רוצה? לפי איך שחינכו אותך. חינכו אותך בסן פרנסיסקו, אתה רוצה להתחתן עם גבר. זה מה שאתה רוצה. עכשיו אתה מתחיל לתרץ למה אין בזה בעיה. תביא מחקרים מדעיים, תנסה להוכיח שנולדת ככה. השכל יעשה כל שביכולתו כדי להוכיח שאין שום פסול במעשיך. אבל אתה כבר החלטת מה אתה רוצה לעשות. לא מעניין אותך בכלל מה כתוב בתורה או מה השם חושב. עכשיו זה מה שאתה רוצה, ועכשיו אתה תשתמש מהתורה ומהמחקרים ומכל מיני דברים שאתה רק יכול לקבץ, איך לתרץ. אדם רוצה להתחתן עם גויה. לא רוצים לגייר אותה, היא לא רצינית. לוקח אותה לרפורמים. רפורמים גיירים אותה, נותנים לה נייר תוך דקה. נותן להם כמה אלפי דולרים, יאללה, נתנו לה פתקה את יהודיה. יש אחד שוטה בעולם שחושב שהיא באמת נהייתה יהודיה? איך היא תהיה יהודיה? אם יאסר ערפאת היה נותן לה מכתב את יהודיה, היא הייתה נהיית יהודיה? מי מחליט אם היא תהיה יהודיה או לא? הקדוש ברוך הוא צריך להוריד לנשמה היהודית עכשיו, נכון? הרי גר שהתגייר כקטן שנולד דמי. גר שמתגייר, נכנס למקווה, קריס, יוצא אברהם. נכנסה קריסטינה, יצאה רחל. ככה זה עובד. מתעברת בו נשמה יהודית, או בא. עכשיו, הקדוש ברוך הוא היחיד שיכול לעבר את הנשמה. הוא ישתף פעולה עם רפורמי שאוכל חזיר ביום כיפור? הוא בעצמו גוי. איך הוא יכול לגזור עכשיו שנשמה תירד לגויה הזאת? הוא בעצמו גוי, אבל הוא לא רק גוי במעשים שלו. 99% מהרפורמים בעולם הם גויים לפי התורה. האמא או הסבתא שלהם גויה. הם כולם כבר 200 שנה מתערבבים עם הגויים. כבר יותר מ-10 דורות מתחתנים עם כולם באמריקה. אחד שמבין בסטטיסטיקה אמר לי דבר מחריד. אומר לי, תדע לך עכשיו, נכון להיום, על כל 100 אנשים בארצות הברית שהשם משפחה שלהם זה כהן, רק 15 מהם יהודים. 85 מתוך 100 הם גויים. קוראים להם כהן. קוראים לו יוסף כהן, גוי. קריס ג'ונסון, יהודי. יוסף כהן, גוי. איך זה יכול להיות? זה הולך לפי האמא, לא לפי אב. שם משפחה לא אומר כלום. אבא הוא יהודי, אשמה היא גויה. כן, מה? מצאו שיש לכהנים איזה גן שמשייך את כולם לאותו אבא, אבל אני אסביר לך משהו שזה לא אומרים. DNA לא מוכיח אם אתה יהודי. DNA במקרה הכי טוב רק יכול לשלול שאתה יהודי, להוכיח שאתה גוי, זה כן, אבל להוכיח שאתה יהודי הוא לא יכול, אני אסביר לך למה. אם אדם הוא גוי, גם אבא שלו, גם אמא שלו, למשך כל הדורות, סבות, כולם היו גויים, ועכשיו הוא בא מתחזה ליהודי, ונעשה לו בדיקת DNA, לא יהיה ב-DNA שלו שום סממן יהודי, כלום. אז אנחנו יודעים, לא מצד האבות ולא מצד האימהות, אין בו שום דבר יהודי, אז הוא בטוח גוי. אבל אם יבוא עכשיו בן אדם ויש בו ב-DNA שלו 30% יהודי,
זה לא אומר שהוא יהודי. אולי אבא של סבא שלו היה יהודי, אבל כל הסבתות גויות. אז מה? יש לו ב-DNA יהודי, אבל הוא גוי גמור. 100% גוי, זה לא משנה. לכן DNA לא מוכיח יהדות. DNA יכול לשלול יהדות, זה כן. מה זה משנה? בין בתעשה, בין בלא, עדיין אנחנו דנים אותך כגוי, בגלל שאין לנו הוכחה ודאית, אז דנים אותך כגוי. אז מה צריך לבזבז $1,000 על DNA? כבר יודעים שאתה ילם, כי אתה מביא שסבתא שלך, אמא שלך וסבתא שלך היו יהודיות עם הוכחות, לא צריך DNA, זה חזקה, ככה התורה אמרה. אנחנו כבר היה לנו הרבה מקרים כאלה. אני אספר לכם מקרה שהיה לנו פה בסמינר בטבריה לפני כמה שנים. היה איזה בחור חמד שכבר חזר בתשובה. יום שישי בבוקר הוא הביא את אבא שלו ממוצא מרוקאי, והוא הביא את אבא שלו לסמינר כדי שגם אבא שלו יתחזק. עכשיו אנחנו יושבים בשולחן ביום שישי בבוקר, יום שישי בבוקר, ערב שבת, מדברים, אוכלים ארוחת בוקר יום שישי במלון. הוא ואבא שלו מולי, אתה היית איתי בשולחן או לא? אז אנחנו ארבעתנו, שנינו והם שניהם, אוכלים בשולחן. פתאום, אני תמיד, אני בא לדבר על משהו אחר, רק שבחו מכניס לי פתאום משהו אחר לגמרי. התחלתי פתאום לדבר על אריק שרון. מה שייך עכשיו אריק שרון, אנחנו בסמינר. פתאום התחלתי לדבר על אריק שרון, אני מספר שאריק שרון בכלל לא היה יהודי, אמא שלו הייתה גויה וכו'. אז המרוקאי הזה מקשיב, אומר לי, רגע, אומר לי, מה זאת אומרת אריק שרון היה גוי? אומר, אמא שלו הייתה גויה, אבא שלו הכיר אותה ברוסיה, היא לא רצתה להיות דתייה להתגייר, אז הלכו לזה רפורמי, נתן לה נייר, הביא אותה לארץ, ורק אמרו לה. הרב גורן, שהיה הרב של צה"ל, במשך כל שירותו התחנן אליו, תן לי לגייר אותך. לפחות אתה גיבור ישראל, נלחמת במלחמות, אתה ציוני, לפחות תמות כיהודי. היה עוד צועק עליו, לך מפה, אני יותר יהודי ממך. הוא לא הבין מה זה יהודי, אז המשיך, לא רצה. ומת כגוי. אז שאני אספר להם עכשיו, מה, איך עכשיו אני הגעתי לזה? כי הקדוש ברוך הוא הכניס לי את זה בפה. פתאום אומר לי המרוקאי הזה, רגע, אז אני גם כן עשיתי ככה. אני גם הבאתי רוסיה מרוסיה, ולקחתי אותה לזה אחד, בכלל, ונתן לנו נייר, וזהו. אמר שהיא יהודיה. אמרתי לו, היא שמרה שבת, התחיל לצחוק. שבת, היא לא סובלת דת ולא סובלת רבנים. בחיים היא לא תהיה דתייה. אני מסתכל על הבחור המתוק הזה, אני אומר לו, עכשיו אתה הבנת מה קרה פה? מסתכל עליי נבוך. אני אומר לו, הרגע התברר שאתה גוי. אמא שלך גויה, אתה גוי, אתה צריך גיור. שומר מצוות, ציצית בחוץ, זקן גידל. גוי גמור. תראו איך השם הכניס לי מילים בפה כדי להציל את המסכן הזה, שלא ישמור מצוות עכשיו 50 שנה, בסוף יגיע לשמיים ויגיד לו, מצטערים, אתה לא יהודי. שוט ושבר. שבחו גלגל שאני החלפתי נושא לנושא לא שייך בכלל, לא קשור. לא יודע איך זה בא לי בפה בכלל, אני לא מכיר את המרוקאי הזה, לא יודע את ההיסטוריה שלו. בקיצור, רבותיי, אמרתי לו, אל תדאג, אני אשלח אותך, הוא גר בדרום, אני אשלח אותך לבית דין בבאר שבע, יגיירו אותך מיד, כי אתה כבר שומר מצוות. אומר לי, כבוד הרב, אני זה לא הבעיה, אחותי. אני אומר לו, מה אחותך? אומר, אחותי התחתנה עם ישראלי, יש להם 3 ילדים, אז היא גם גויה, אז הילדים שלה גם גויים. אמרתי לו, גוד מורנינג, זה הצרה של עם ישראל. יש לך פה מעל 1,000,000 גויים שחיים פה, שהם באו ממדינות כאלה והולידו ילדים גויים, והילדים האלה הם ישראלים לכל דבר. מחר הבן שלך ירצה להתחתן עם הבחורה הזאת, כל הנכדים שלך יהיו גויים מזרע עמלק, זה המציאות. באדיבות ממשלת ישראל. ולמה ממשלת ישראל יבאה לפה 100,000 גויים, כמו שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה היא צעירה, לא קשור לדתיים. שמעתם לפני כמה חודשים? הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שכולם חילונים שם, הודיעו ש95, אני תמיד אמרתי 80%, הם אמרו 95% מאלה שבאו מחבר העמים אינם יהודים לפי ההלכה היהודית. 95%. אז למה עשו את זה? פשוט מאוד, החרדים התרבו, חוזרים בתשובה הרבה אנשים. פתאום המפלגות החרדיות, הדגל עלו מ6 כבר ל8,
זה עוד 80,000 איש. ש"ס עלו מ-4, הגיעו כבר ל-7, 8, 9. זה בעיה רצינית, זה עוד מאות אלפי דתיים פה במדינה, מצביעים למפלגות חרדיות. עוד 20 שנה, המפלגות החרדיות יהיו 40 מנדטים. הם השתלטו על השלטון. פתאום איזה חרדי יהיה ראש ממשלה פה. החרדים ירכיבו ממשלה. וואו, איך נרשה כזה דבר? בואו נייבא קומוניסטים שהם שונאי דת, אין להם שום קשר לאלוקים, כי מה זה קומוניזם? קומוניזם זה אנטי-אל, אנטי-דת. נייבא לכאן מיליון איש, נרוויח עוד 50 שנה חמצן, כי הם לא מצביעים הרי לחרדים אלה, הם מצביעים לליברמן, ככה זה עבד. הנה לך ליברמן, 7 מנדטים, כולם גויים מצביעים בשבילו. אין, לא משנה מה הוא יעשה, הוא ייקח תורה, יעלה אותה באש, עדיין יש לו 6 מנדטים מובטח. לאמר כל הגויים מצביעים בשבילו בעיניים עצמו, אפילו לא יודעים מה הוא אומר שהוא מדבר עברית. זה גם לא מעניין אותם מה הוא אומר. אוטומטית מצביעים לו. למה? הוא אומר להם, אני אתן לכם זכויות, אני אעשה לכם ככה, כל, מה שמבטיח להם בשפה שלהם, וזה מה שמעניין אותם. וזה המציאות פה עכשיו. אבל אנחנו, מי שכבר באמת מבין קצת תורה, אל תהיה טיפש. מחר יבוא הבן שלך, יגיד, אבא, הכרתי איזה בחורה באוניברסיטה, תחקור טוב טוב מי זאת. כמה פעמים כבר באו לי אנשים, נדלקו כאן על איזה מישהי, והזהרתי אותם, לך תבדוק. שהיא באמת יהודיה, אתה רוצה שהילדים שלך יהיו גויים? מה? אם לא אכפת לך, אז לא אכפת לך, בסדר, אז אתה יכול להתחתן עם מי שאתה רוצה. אבל אם יש לך לב יהודי ואתה רוצה שהילדים שלך יהיו יהודים, לך תבדוק מי סבתא שלה. היא נולדה פה בארץ, זה לא אומר כלום. אמא שלה באה גויה, ואמא של אמא שלה גויה. והיא נולדה פה בארץ, קוראים לה שרה, קוראים לה רחל, זה לא משנה, אבל היא גויה. לא שהיא בן אדם רע, לא לטעות, אין כאן קשר לגזענות בכלל. אז אני התחלתי להסביר, בן אדם שעכשיו חיים גויה, הוא ייתן את כל התירוצים שבעולם, למה היא עדיפה על כל יהודיה שאתה מכיר. ואפילו שחלק מהטיעונים שלו הם נכונים, נגיד שבאמת התנהגה עליו מעל או מעבר וכו', נגיד שהטיעונים שלו נכונים בחלקם, זה לא משנה. האדם בוחר קודם כל מה הוא רוצה לעשות, ואני רק אסיים בזה כדי שנבין את הסוגיה ונסיים לעכשיו. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, בן אדם קודם כל בוחר מה הוא רוצה לעשות, לפי תאוות, לפי הטבע שלו, לפי איך שההורים שלו חינכו אותו, לפי מה שלימדו אותו בבית ספר גורדון ותחכמוני, לפי איך שלימדו אותו בצבא, לפי איך שלימדו אותו הדודים והדודות והחברה והחבר'ה, לפי הספרים שהוא קרא בחייו, זה עיצב את הדמות שלו. אחד, פמיניסט. מה גרם לו להיות פמיניסט? התחיל להתערבב עם פמיניסטיות. אחד, בעד טרוריסטים. אני בעד. מה זאת אומרת? הנה, עכשיו אתמול עשו פה בכנסת הצבעה. אתם בטח יודעים יותר טוב ממני. הערבים העלו פה הצעת חוק, תקנו אותי אם אני טועה, כי אני לא כל כך מכיר פה איך זה עובד, שישראל זה מדינת אפרטהייד. אתם יודעים מה זה אפרטהייד? גזענות מעוגנת בחוק ועבדים וכל הדברים האלה, כן? מי הצביע באדם? כן, זה ברור, זה אני אפילו לא הייתי שואל. מי הצביע באדם? מי כמעט נהיה ראש ממשלה עכשיו? מי? יאיר לפיד. יאיר לפיד הצביע באדם, הוא רצה להיות ראש ממשלה. אם הם היו נבחרים כחול לבן, גנץ ולפיד היו מתחלקים שנתיים שנתיים. שונא ישראל, מצעיר לגויים, אני בעדכם, אנחנו מדינה גזענית, אפרטהייד. הוא גם היה שר האוצר. הוא היה שר האוצר, הבנתם מה קורה פה? אז זה המציאות רבותיי. אין מה לעשות. תראו, דרך אגב, זה מאוד שובר את הלב. אני לא מדבר עכשיו על פוליטיקה, ממש לא. ממש לא. מדבר עכשיו על העתיד של עם ישראל מבחינה דתית. לא, יש הרבה בעיות בפוליטיקה, אני לא אכנס אתכם לפוליטיקה עכשיו. אבל פה זה כבר מדובר על הקיום של עם ישראל. מה שהרומאים ניסו לעשות, מה שהיוונים ניסו לעשות, מה שכל האימפריות ניסו לעשות, עושים פה אנשים מתוכנו עכשיו, כל יום, שעה, שעה. זו המציאות.
כתוב את זה בזוהר, זה מה שאני מסביר. כתוב את זה בזוהר, שבאחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. צאצאי הערב רב. אני אשאל אתכם שאלה. איך יודעים איזה מהשמאלנים הם תמימים ואיזה מהם הם ערב רב עמלק? איך יודעים? יש הרי שמאלנים שהם סתם. שטפו להם את המוח והם חושבים שאנחנו עם כובש ובאמת שהערבים היו פה לפנינו. כך הם חושבים. איך יודעים עכשיו אם השמאלני הזה הוא יהודי כשר, רק טועה או שהוא מצאצאי הערב רב? או, אז עכשיו, הם שניהם כרגע שונאים את הדת, כי חינכו אותם ככה, נכון? עכשיו, מה ההבדל בין זה שהוא ערב רב לזה שהוא סתם טועה? זה שסתם טועה, הוא לא מבדיל בין חרדים לערבים. לא מבדיל. אני לא רוצה להיות חרדי, לא רוצה פה דת, בשבילי יהדות, אסלאם, נצרות, היי נוח. לא סובל, לא את אלה, לא את אלה, לא את אלה. שונא דת. או, לפחות, כולם בשבילך מוקצה. אבל הערב רב, שונאים את התורה, שונאים את הרבנים, שונאים את היהדות, ומוסרים נפש בעד המחבלים. פתאום הם נאורים, פתאום הם אוהבים אסלאם, פתאום לא מפריע להם צניעות שפטמה עוטפת את עצמה. זה לא מפריע להם, מעניין, ששם יש דעת, הם בעד, סובלנות, בחיים הם לא יעשו תיאטרון בובות נגד מוחמד, או נגד איזה שייך מוסלמי, אבל על דוד המלך, על יונתן, יום ולילה ירצחו אותם בטלוויזיה פה. אם אתה בעצמך תגיד משהו נגד האסלאם, הם ישר ייכנסו אליך למלחמה, יעשו עליך כתבות, גזען, חשוך. והם את אותו דבר עושים נגד מי? רק נגד הרבנים. הם עוזרים לנוצרים, למיסיונרים, לכולם. אבל הם לא יכולים להריח ולסבול שום דבר של יהדות. אז אתה יודע שהם מזרע עמלק, לא יעזור שום דבר איתם. אין מה לעשות. אלה שהזוהר אמר שהם יעלו באש ביום שהמשיח יבוא. הם יצאו להילחם בו. וואלה, ראית המשיח עכשיו בא. תודה! תבקש סליחה, טעיתי, חטאתי עלי, וואו, צדקתם, מחילה, מחילה, אני מצטער, טעיתי, וואו, איזה בושות. בסדר, מודה ועוזב ירוחם. מה הזוהר אומר? לא רק שהם לא יודו, הם יתאגדו ביחד ויבואו להילחם במשיח. ואז הוא שורף אותם באבן פיו, כך כתוב. דמיין לך עכשיו עשרות אלפים של שונאי ישראל, בוגדים שמשתפים פעולה עם אויבינו כבר עשרות שנים, איך כולם נדלקים באש. דמיינו לכם עכשיו את הדבר הזה. כולנו שואלים את השאלה הזאת. כל דבר יגיע בעיתו בזמנו. אתה יודע, אני אגיד לך משהו. אנחנו והקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה ההבדל בינינו? לנו אין סבלנות. להשם יש המון סבלנות, גם חכה גם אלף שנה. אנחנו רוצים עכשיו, עכשיו, מיד, מישהו עשה לך איזה משהו, עכשיו אני רוצה לראות אותו משלם את המחיר. יש לך אומר, אל תדאג, אני אביא אותו בזמן הנכון, ברגע הנכון לתת לו את מה שמגיע לו. ברגע הנכון. אצל הקדוש ברוך הוא, התזמון הוא כל כך מושלם, כי הוא לוקח את כל התמונה, והוא נותן לו בדיוק בעיתו, אותו דבר בפרנסה. ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. זה לא חוכמה לתת הרבה כסף לבן אדם. לתת את זה בעיתוי הנכון. לפעמים, עכשיו אדם קיבל לפני הקורונה מיליון דולר. עשה עסקה, עשה מיליון דולר. מיד הציעו לו לפתוח עסק. פתח עסק, באה הקורונה, אכל לו את המיליון ועוד שני מיליון. התזמון של המיליון שהוא הרוויח היה הכי גרוע שיכול להיות. אם היה מרוויח את זה שלושה חודשים אחרי, לא היה מפסיד. אבל קיבל את זה בדיוק לפני הקורונה, פתח עסק, אכל לו את המיליון ועוד שניים. למה? כתוב, ממון שמור לבעליו לרעתו. יש מציאות כזו, שהשם נותן לאדם הרבה, שזה אדרבה לרעתו, לא לטובתו. נסכם ונסיים.
וזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה. מה אתה חושב, שאנשים עושים עבירות בגלל שהם מצאו איזה טעות בתורה? בגלל שהם לא מוצא חן ביניהם מה כתוב בתורה? אתה באמת כזה תמים? למה אנשים עושים עבירות? כי יש להם תאוות. והם רוצים עכשיו, איך אומרים באמריקה? We wanna have fun. זה המשפט האמריקאי המטופש. We want to have fun. פאן, יהיה לכם הרבה פאן בעולם הבא. אבל כרגע, הקדוש ברוך הוא מה אומר למשה רבנו? They want to have fun. אתה באמת חושב שאכפת להם אם כתוב אעשה אדם או נעשה? כמה פעם כתוב בתורה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, אני השם אלוקיכם, אין אחד אחר מבלעדיי. 20 פעם זה כתוב. פעם אחת שאני נמלח עם המלאכים ונותן להם כבוד, ואמרתי נעשה בלשון רבים, דווקא בזה הם יתפסו. ואם לא היה זה, היו רוצים משהו אחר, אל תהיה תמים. וזה כתוב בחז"ל, משפט שלקח לי שנים להבין אותו, שנים. פסיכולוגיה עמוקה מאוד. לא ביקשו לעבוד עבודה זרה בחטא העגל, אלא כדי להתיר להם את העריות. מה הקשר עכשיו? עומדים יהודים מסביב לאיזה עגל מטופש ומוחאים כפיים, אלה אלוהיך ישראל. איך זה שייך עכשיו לעבירות עם נשים? תסבירו לי, מה הקשר? מה הקשר? אתה רואה עכשיו אלפי יהודים עומדים, מוחאים כפיים, רוקדים מסביב לעגל. האם היה עולה בדעתך שהאנשים האלה שטופי זימה? שהם רוצים ללכת לעשות עבירות עם הגויות? היית מבין שיש קשר? בטח שלא. אתה לא חז"ל. חז"ל הם יודעים תמיד את שורש הבעיה. חז"ל אמרו, מה חשבת, היהודים כאלה מטומטמים? הם שמעו את הקדוש ברוך הוא לפני 40 יום נותן תורה בהר סיני, פתאום עכשיו הם ירקדו מסביב לאיזה עגל מטופש שעשו מהגילים שלהם ומהטבעות? אתה באמת חושב שהם כאלה מטומטמים? אז למה הם עשו את זה? פשוט מאוד. אנחנו רוצים ללכת לגויות היפות האלה שפה, ואנחנו לא יכולים, אנחנו עשינו ברית עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו חרדים, איך נלך? מה, אני אלך עם הכובע, עם הזקן, לגויה? הגזמת, בכל דבר יש גבול. אז איך אני אתיר לעצמי ללכת? איך? קודם כל, יוריד את הכיפה. אחר כך יוריד את הזקן. אחר כך יעיף את הציצית. אחר כך יתחיל להגיד לחברים שלי, בואי נע, יגידו, למה הורדת את הכיפה? מה קרה? הכל שטויות. הרבנים עובדים עליכם. יש מלא טעויות בגמרא, אני יכול להוכיח לכם. הנה, יש כל מיני כופרים באינטרנט, ממציאים כל מיני שקרים, עובדים על אנשים. יש אנשים רואים, מתעלמים, טיפשים. יש אנשים קופצים על זה כמוצא שלל רב. אתם באמת חושבים שהם אכפת להם אם יש עכשיו טעות בגמרא או לא? זה מה שמניע אותם? מה פתאום? הוא כבר רצה ללכת לעשות עבירות בניסקוטק, רק הוא לא יודע איך. אז פתאום בא מישהו, אמר לו, בוא אני אראה לך ספירה בגמרא, איך קפץ על זה כאילו מצא יהלומים. והשני שלא רוצה ללכת לעשות עבירות, יעשה הכל כדי להוכיח לכופר אתה השקרן. כל אחד להצדיק את האג'נדה שלו. זה החליט, אני רוצה להיות צדיק, רוצה להפסיק עם העבירות, תגיד לי כל כפירה שבעולם, אני כבר ארוץ לרבנים ואני אענה לך, כי אני לא רוצה לעשות עבירות. והשני שמת לעשות עבירות, רק לא נעים לו עם כיפה, אז הוא כבר הוא חושב, איך אני אשתחרר מהעול הזה? פתאום בא לו איזה כופר, מה באמת? וואו, איפה היית עד היום? למה לא באת לפני שנה? תראי, תביא לי את החומר. הוא מכניס את זה בכיס כתעודת ביטוח. שאומרים לו, איציק, מה אתה, הלכת לגויות? מה, אתה לא מתבייש? חכה רגע, בוא, הנה בוא תראה כמה טעויות, עובדים עליכם, מה אתה חושב שבישיבה הם אומרים לך את האמת? בוא תראה מה יש בו. זה מה שחז"ל אומרים. הם רצו ללכת לגויות, רק איך נלך לגויות? קיבלנו תורה לא מזמן. אז אמרו, יש לנו דרך להתפטר מהשם. איך? נגיד, זה השם. הנה העגל המטופש הזה, הוא מקסימום ידבר איזה משהו, נוריד לו איזה סתירה, כן? עכשיו אפשר לעשות הכל. למה אלה הערב רב האלה, הנוצרים, המיסיונרים,
משקיעים מיליונים בלהפיץ פה נגד רבנים, להגיד כאילו הרבנים הם נגד אנשים והתורה היא נגד נשים וכל מיני דברים על יושקה ומלחמים באימות שהיה לי עם הכומר. למה זה כל זה? למה? אין דת יותר טיפשית ויותר חסרת תוכן מהנצרות. אין שם מה לעשות, כלום. אין כלום. אתה אוכל מה שאתה רוצה, עושה מה שאתה... הכל. זה דבר מעניין מאוד. הם באים, מוכרים לך את יושקה. נו, בסדר. מכרת לי את יושקה, מה הלאה? אין כלום. לא, מה יושקה? מה זה יושקה? אתם יודעים מה זה יושקה? יושקה זה מחשב. אתה רוצה עכשיו למחוק כל מה שיש שם? תלחץ פה. אתה רוצה פה? אתה קובע. תלחץ פה. מה זאת אומרת? אין מה לדאוג, brothers. יושקה לוקח על עצמו את כל הסבל. בשבילכם, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. פעם בשנה תבוא לכומר, תן לו $50, תגיד לו, father, I have sinned. שים 50 בקופסה ורוף. אל תדאג, יושקה לוקח על עצמו הכל. אבל בתורה כתוב, איש בחטאו יומת. לא יומתו אבות על בנים, לא יומתו בנים על אבות. אפילו אב על בן או בן על אב. אבא לא יכול להגיד, אני אקח על עצמי את האבון של הבן, או הפוך. כל אדם אחראי למעשיו, מה קרה פתאום יושקה לוקח על עצמו את כולם? זה נגד התורה, התורה אומרת, כל אדם ואדם אחראי למעשיו. אלא מאמץ הוקוס פוקוס, בוא נהיה נוצרים, אפשר לעשות הכל. תאכל מה שאתה רוצה, תגיד מה שאתה רוצה, אין תפילות, אין כלום. אבל אני שואל אתכם שאלה אחת, האם הם באמת מאמינים שיושקה הוא משהו מיוחד? אני אוכל להוכיח לכם את זה עכשיו, שהם כל כולם שקרנים נוכלים. אחד מהם לא מאמין ביושקה. איך אני יודע? איך אני יודע? מה? חוץ מהנואפים וזה. אני רק אומר, איך אני יודע שאלה האלה, הנוכלים האלה שמוצאים את הוידאו, הם ישראלים דרך אגב. איך אני יודע שהם נוכלים והם לא מאמינים בכלל ביושקה? איך אני יודע? מה, אין אנשים שמאמינים ביושקה? באמריקה יש מלא. מאמינים, מתפללים אליו. אבל אלה השני נוכלים הישראלים האלה לא מאמינים בו. איך אני יודע? פשוט מאוד. פעם אחת הם אמרו לי, אנחנו רוצים לעשות איתך אימות. אמרתי להם, אני לא מבזבז את הזמן שלי על ליצנים נוכלים כמותכם. אמרים לי, למה? למה אתה מדבר ככה? בוא נעשה אימות. מה, אתה פוחד? אמרתי, לא, כבר עשיתי אימות עם פרופסור לנצרות. כולם ראו את הבלוף שלכם. אז בואו נעשה גם אנחנו, רוצים להתפרסם על הגב שלי. אמרתי להם, רק תענו לי על שאלה אחת, כמובן שאין להם תשובה. אמרתי, כתוב בברית החדשה שלכם, בשם יושקה, שהוא פונה למאמינים שלו ומזהיר אותם. מה הוא אומר להם? זה בספר מתיו, פרק 5, פסוק 17 עד פסוק 19. אתם יכולים לבדוק באינטרנט, זכרו, המקור. מתיו זה מתי בעברית, מתיתיהו, מתי. מתי פרק 5 פסוק 17 עד פסוק 19 כתוב שם ככה יושקה מדבר למאמיניו הוא הגיבור שלהם אז אתה חייב לשמוע לו לא? כל הדת שלהם זה סביב אותו אליל אם לא הם לא ישמעו אז למי הם ישמעו? אז מה כתוב שם? לא באתי להפר את התורה באתי להוסיף נופך חס ושלום אם אדם יערער על אות אחת מהתורה, אפילו על יוד, יוד זה האות הכי קטנה, כן? בכוונה הוא אומר אפילו על יוד. למה? כי הרבה פעמים אתה מוציא את היוד מהמילה, לא השתנה. כלום לא השתנה. אומר אפילו יוד, אם תשנה את התורה, תוציא יוד אחת מהתורה. אפילו קוצו של יוד. השפיט של היוד למעלה, תגלח אותו, תשאיר את היוד, רק תוריד לה את הראש. שומעים? אומר, אפילו תשנה יוד אחת, או מצווה אחת קטנה מהתורה, וילמד אחרת לבני אדם, תסתור מצווה אחת מהתורה, או אות אחת מהתורה. מקולל יהיה במלכות השמיים. זאת אומרת, כל מי שהולך אחריי, כל מי שתלמיד שלי, כל מי שזוגד לי,
אני אומר לכם היום, בטעות שלא תעיזו לבטל מצווה אחת מהתורה. אפילו עוד אחת שלא תורידו. מי שישנה מצווה אחת קטנה מהתורה מקולל, אז הם אבי אבות המקוללים. מצווה אחת הם לא שומרים. אמרתי לשני הישראלים הנוכלים האלה, שאני אראה שאתם שומרים שבת, ושמים ציצית, ואוכלים כשר, ובאים לבית כנסת, אני לא אעשה איתכם עימות, אני איתכם. בואו נראה, שמעו בכל יושקה. אם בכל הגיבור שלכם אתם לא שומעים, אז מה אני אבזבז עליכם את הזמן? מה יצא לי להוכיח שאני צודק? הרי במה לא תשתנו? הנה האליל שלכם אמר לכם מה לעשות, אתם צפצפים עליו. אז מה אני אבזבז עליכם את הזמן? פייר אנף או לא? נוכלים גמורים. הם לא אומרים, הם רק עושים רעש וצלצולים, כמו העיתונאים. אתה יודע מה זה עיתונאי? אתה יודע מה עושה עיתונאי? בוא אני אסביר לך מה הוא עושה. אנחנו רוצים לראיין אותך על מה שאמרת בווידאו. אין בעיה, מתי? מתי טוב לך? כמה שיותר מהר אנחנו עומדים להוציא תוכנית נגדך. אין בעיה, אני מוכן. בסדר, איפה אתה? תן לנו כתובת, נשלח לך בן אדם עם מצלמה. מגיע הבן אדם, שמים לך אוזניה באוזן, אתה לא שומע כלום. בכוונה, כלום אתה לא שומע. אמרתי לאבי שאני חווה את המזגן, האוויר הזה של המזגן עוד יותר מקשה לשמוע. תארו לכם איזה חלש זה היה. אתה יושב עכשיו בסלון, אין אנשים. שקט, דממה, מהרעש של המזגן כבר לא שמעתי כלום. ומה הם עושים? הם שואלים שאלה, נותנים לך לדבר, אחרי זה הולכים, חותכים את כל מה שאמרת. שמים רק מה שהם רוצים, לא מעניין אותם האמת. חותך הכל. אני הבאתי לו רשימה של איזה קרוב לעשר מקורות איך התורה משבחת אנשים. הכל הוא חתך, אחד הוא לא שם. עכשיו לא רק זה, שים לב מה הם עושים, איזה טריקים יש להם. אני הרי לא שומע אותו, אז אני מדבר. אני לא שומע אותו. אחרי זה שהם שמים את זה, הם שמים כאילו שהוא ניסה להפסיק אותי, ואני מתעלם ממנו ואני ממשיך לדבר, אבל אני לא שומע אותו. אני עונה תשובה. אומר, הוא צועק, הרב מזרחי, אתה ככה לא נותן לדבר? איזה נוכלים, ריבונו, איזה נוכלים רשעים אלה. העיתונאי צריך שיהיה לו מינימום של כבוד. תשמע את שני הצדדים, תציג אותם, זהו. כל אחד יחליט. אנחנו נחליט מה העם יאמין. אתה תראה לי עכשיו משהו מהתורה בעד אנשים, אני כבר אדאג להעלים את זה. למה הדבר דומה? שיש לך שוטר, שולחים אותו לזירת הפשע, שוטל ראיות נגד הבן אדם. שוטל ראיות. או שהשוטר קיבל מידע שהבן אדם הזה באמת לא היה שם, מישהו אמר לו, הוא היה פה, הנה יש לנו הוכחה במצלמה שהוא היה שם, הוא לא היה בזירת הרצח. תביא לי מהר את הסרט וידאו, שורף אותו. ככה הם עובדים. עכשיו, למה הם יכולים לעשות מה שהם רוצים? כי אין לנו ממשלה פה בארץ. אין לנו ממשלה. מי שולט בארץ? הבג"ץ! אבי אבות הטומאה! הם שולטים פה בארץ. ראש ממשלה רועד מהם. כולם רועדים מהם. הם שולטים פה במדינה. אז הם באדם. הם רוצים שישנאו את הדת. אז לכן אין לך מה לעשות, אין להם מי לפחד. אם היה כאן מנהיג אמיתי, היה אומר, אני מעביר כאן חוקים. מה הם? עיתונאי אחד שיתפס מסלף ראיות בכל כתבה שהיא, 10 שנים מאסר. 10 שנים מאסר. למשל, בקטע הזה, ראיינת את הבן אדם, אתה רוצה להגיד שכביכול הוא שונא נשים ויש לו משהו נגד נשים. הבן אדם מביא לך ציטוטים. כמה התורה היא בעד אנשים, אתה מוחק את זה בכוונה, אתה נוכל, אתה רמה, אתה לא יכול להיות עיתונאי. א', שוללים לך את התעודת עיתונאי, אתה לא אמין, אתה שקרן. עיתונאי צריך להביא את האמת, אמת אובייקטיבית. תן לאנשים להחליט את מי הם אוהבים. ככה עושים לטראמפ, כל הליברלים באמריקה. ככה עושים לביבי. ככה עושים. הוא יגיד עכשיו משהו, הם כבר יסלפו, יגידו וזה. זה ככה עובד, רבותיי. הבנתם? עכשיו, מה הם עושים? אם אתה לא תבוא לתוכנית, אז הם יציגו את כל הרע חופשי. אז אתה אומר, לפחות אני מזער נזקים. ישמעו איזה משפט שתיים, עדיף מכלום. אבל לפעמים זה לא נכון, כי גם מהמשפט שניים שלך הם הופכים את זה נגדך. ככה זה עובד, רבותיי.
זה מה שהזוהר אמר שלפני ביאת משיח הם ישלטו בנו, וזה מה שאנחנו אומרים בתפילה ימי שני וחמישי, עבדים משלו בנו, פורק אין לי אדם, אפסים כאלה מושלים בנו, רב ראש ישיבה, תלמיד חכם, בקי בכל התורה, עיתונאי בן 21, סוטה מין, בור ועם הארץ, לא יודע לקרוא עברית. אני אומר לכם, עברית הם לא יודעים לקרוא, תביא להם את הרמב״ם, תגיד לו בוא עיתונאי יקר, כולם מהטלוויזיה, אני ערב לכם, אחד מהם לא ידע לקרוא דף ברמב״ם, אני שם את חיי על זה, הנה בשידור ישיר, את חיי אני שם על זה. לפני 40 שנה העיתונאים ידעו לקרוא, היום לקרוא הם לא יודעים, הם עילגים, הם לא יודעים דקדוק, הם לא יודעים כלום. דף ברמב״ם הם לא יודעים לקרוא, בחיים שלהם לא קראו פרשה בחומש, ויש להם בלי סוף נאומים נגד התורה, בלי סוף. איך אתה מדבר נגד משהו שאתה לא יודע מה הוא בכלל? בחיים שלך לא שמעת פסוק כמו בן אדם, כלום אתה לא מבין. אני מדבר על תומעת נעידה של אישה. מי אמר שאתה מדבר נגד האישה? מה, יש לך משהו? יש עכשיו תומעה ותארה אצל גבר, יש גם אצל האישה. התורה אמרה, אתה מת, האור, מקווה. מרוב שהם סתומים, הם מבחינתם המילה תמאה זה כאילו איזה כללה. תראו איזה בורים ואמר, הם לא יודעים מה זה תומה, הם לא יודעים מה זה תומה. אמרתי לו ברעיון, אני רואה שאתה קשה הבנה, אז אני אחזור על דבריי. אמרתי לו את זה בפרק, הוא לא מבין כלום. אין גם למי להסביר, הוא גם לא מבין א' ב', כלום, החיים שלו לא... עם מי אתה מדבר? אתה יכול להסביר לבן אדם כזה על היהדות? לא יודע לדבר בקושי, שני מילים הוא לא יודע להגיד. וזה אלה שולטים בנו. זה העונש שקיבלנו, רבותיי. אין עונש יותר גרוע מזה. עבדים משלו בנו. פורק אין מידם. עד שיבוא משיח, אין מה לעשות. תשלטו בנו צאצאי הערב רב. אין מה לעשות, רבותיי. כל מה שתעשה, מיד יבוא לך בגץ, מבטל. כל מה שתעשה בעד התורה, הם יבטלו. וכל מה שתעשה נגדם, הם מיד... יבטלו אותך, אין מה לעשות, אבל מה שיבוא המשיח, אז ימלא שחוק פינו, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, אבל עד שזה יהיה, אין מה לעשות, צריכים לעמוד בניסיונות, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, רק רגע, מחילה, יש פה ספרים שלי, באו במיוחד, זה ספר שמשנה חיים, מבטיח לכם, אפילו האדם הכי רחוק, בהנחה והוא לא ערב רב. אתה נותן לו את זה, הוא גומר את הספר, 180 מעלות מהפך. גרנטי, מובטח. יש כאן את כל ההוכחות, יש כאן השקפה יהודית נכונה, מוסר, יום הדין, ראש השנה, ניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו במשך השיעורים לאורך השנים, דברים שהם נגד כל הסיכויים. הכל כאן בספר אחד. הקטעים הכי חזקות בדרשות מעל 20 שנה של חומר. כל מי שמכיר אנשים, חברים, חילונים, שכנים, לא יודע מה, תקנו, אני חושב שזה עולה 50 שקלים, תקנו מכספי מעשר ותחלקו את זה לאנשים, חבר, שכן, אח, אם אתם רוצים אני אכתוב לכם הקדשה גם, תחלקו את זה לאנשים, אתה מציל פה נשמות שלמות, משפחה שלמה יכולה להינצל. יש כאן USB גם, יש כאן מעל 1,000 שעות דרשות וסרטים שלי, מעל 1,000 שעות. זה בדרך כלל עולה 60 שקלים, אבל אני מוכן, מי שמתחייב לשמוע לפחות דרשה אחת ביום מה-USB הזה, דרשה אחת מינימום כל יום, אני נותן לו את זה מתנה, בלי כסף. גם גברים, גם גברים, הנה יש שם כבר אחת, תן לה בבקשה. אז עוד פעם, מי שמתחייב לפחות דרשה, גם בשבת, מוצאי שבת, דרשה אחת, כל יום דרשה אחת, יש לך פה קרוב ל-1,000 דרשות, יש לך כבר 3 שנים פה, דרשה ליום. כל יום דרשה אחת, למה אני אומר לכם את זה? כי אני כבר יודע מה יקרה אחרי חודש. אם כל יום תשמע דרשה מפה, אתה לא תכיר את עצמך עוד חודש. תראה, אתה עולה במאות אחוזים מבחינה רוחנית. מאות, הקרבה שלך לקדוש ברוך הוא תהיה חזקה מאוד. אני מניסיון אומר לכם. וגם לתת לאחרים, תיקח את זה, אם אתה יודע שהחברים שלך אין להם סבלנות לקרוא ספרים, תן להם, 60 שקלים זה שווה, זה 1,000 שעות דרשות, הוכחות, מוסר, כל הפרקי אבות, כל המסילת ישרים,
כל האורחות צדיקים, פסיכולוגיה של הנפש והנשמה, כל התהילים, הכל יש לך פה. אין דבר שלא כללנו פה. אתה יודע מה זה? הדבר הזה זה אוצר. אתה מכניס את זה באוטו, בפלזמה או במחשב, זה מנגן. אתם יודעים, באמריקה יש הרבה אנשים, חזרו בתשובה, אבל הם גרים בקומה 30, קומה 40, הם לא יכולים ללכת לבית כנסת. הם תקועים בבית כל השבת. מה הם עושים? מכניסים את זה לפני שבת, זה מנגן דרשות, ככה הם יושבים כל השבת לבד, אין להם לאן ללכת, להתארח, הם תקועים בקומה 40 במנהטן. כל השבת יושבים ושומעים דברי תורה. לא נוגעים כמובן בחשמל כלום. אם לא, הם ייצאו מדעתם. מה יעשו בין ארבע קירות? הבנתם? זה לא אנשים שיודעים עכשיו, אמריקאים, לא יודעים לקרוא עברית, לא יודעים ללמוד לבד. האופציה היחידה שהם לא יחללו שבת זה ככה. לא שזה מותר, אנחנו לא מעודדים עכשיו לשמוע דברים בשבת. אבל אם הם לא יעשו ככה, הם יחללו שבת, הם ליקו טלוויזיה. לפחות פה יושבים, שומעים דברי תורה כל השבת. הולכים לישון, זה ממשיך לנגן, מתעוררים בבוקר, דברי תורה. צ'יץ', זה עולה. יש כאלה שמים דיסק, דיסק יש בו 30 שעות דרשות. גם כן מכסה את כל השבת. בת ישב, שמע את כל הסדרה של אורחות צדיקים. כל הסדרה של מסילת ישרים. כל הסדרה של הפרקי אבות. הבנתם? זה אוצר, רבותיי, זה כל שעה שאתה מקשיב, 60 אלף מצוות נכנס לך לחשבון. דרשה אחת בממוצע זה מעל 100 אלף מצוות. לכן אני אומר לך, דרשה ביום, 100 אלף מצוות נכנס לך לחשבון. כל יום. כל יום, ועוד נותנים לך את זה מתנה, מה אתה עוד רוצה? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. מי אומר קדיש? אמן.